היום יום שלישי תציין באייר תפשין עין אי חמישה במאי 2015. רעיון המשך משני רעיונות במרץ ורעיון אחד באפריל. אנו מראיינים מטעם תולדות ישראל את השופטת גברת הדסה בניטו. שלום והשופטת בניטו. שלום וברכה. גברת בן איתו, את סיפרת על תולדות החיים שלך כשכבר היית במינוי של עורכת דין, ואת עבדת כחמש שנים במשרד של עורכי דין ידוע, עורך דין הייט. היית בארצות הברית שנה עם בעלך, והיום את אמורה להתחיל לספר את המשך התפקידים הרמים שאת מילאת. אבל קודם כל, אנחנו הולכים בדרך כלל עם הזמן, רציתי לשאול אותך, האם מה שיש כבר היום רזומה, האם הכל זה היה לפי התוכנית שלך, או שדברים שקרו? אי אפשר להגיד שהכל היה לפי התוכנית, כי אני לא יכולתי לצפות מראש את כל מה שיקרה בחיים שלי, וקרה הרבה מאוד. אני כן רציתי מאוד להיות עורכת דין, כבר מצעירותי, והגעתי לזה די מאוחר, באופן יחסי, בגלל מה שסיפרתי כבר, והייתי חמש שנים כידוע לך עורכת דין, ו... לבית משפט זאת הייתה כבר תוכנית שלך להגיע לזה. לא, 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 לא הייתה לי תוכנית. הייתה לי תוכנית להיות עורכת דין, מאוד רציתי להיות עורכת דין, פלילית, והייתי עורכת דין, והצלחתי, ומאוד אהבתי את המקצוע. הבעיה הייתה שהמקצוע היה מאוד טוב אני, והייתי צריכה לעבוד שעות מאוד ארוכות, לנסוע לבית המשפט העליון, להופיע, לצאת השכם בבוקר ולחזור מאוחר. ובינתיים, כפי שסיפרתי, אימצתי את הבת שלי, אימצנו את הבת שלי, ואני ראיתי שזה העבודה התובענית הזאת פשוט מפריעה לי להקדיש זמן לילדה. ואז חשבתי שאולי יום אחד אני אוכל להתמנות לשופטת, ששם שעות העבודה שונות, כלומר ההיעדרות מהבית היא רק עד הצהריים, שעות צהריים קצת מוקדמות, ושאר העבודה נעשית בבית, כי את כל פסקי הדין השופט כותב בבית. עכשיו, לא חשבתי שיש לי סיכוי להיות מהר לקבל מינוי לשופטת, מפני שהיו בארץ, בכל הארץ, רק ארבע שופטות. היו, משום מה היו שלוש שופטות בחיפה, והייתה שופטת אחת בפתח תקווה, שופטת שלום. בחיפה היו שופטת שלום ושתי שופטות מחוזיות, אבל רק בחיפה. לא בתל אביב, לא בירושלים, לא הייתה אף שופטת, ארבע שופטות. גם בתור עורכת דין פלילית הייתי קצת פורצת דרך, כי אני הייתי הראשונה שהופיעה בהגנה במשפטים פליליים, כאשר היו נשים בפרקליטות, אבל לא במשפטים פרטיים, פליליים בהגנה. אז חשבתי, עכשיו אני אף פעם לא הגשתי בקשות לשום מועמדות, היה לי איזה עיקרון, מה שיבוא יבוא, גם פרסים שקיבלתי אחר כך בא לי, אני אף פעם לא הגשתי בקשות. אבל אי אפשר להתמנות לשופט בלי להגיש בקשה. זה כלל. אז אני החלטתי, אני אגיש בקשה לבית משפט השלום, וזה בטח ייקח כמה שנים, ויום אחד אולי ידונו בבקשה שלי, אולי יגיע תורי. הבקשה הייתה מיועדת למי? למשרד המשפטים? לא, הבקשה היא לוועדה למינוי שופטים, שמדברים עכשיו הרבה עליה. אני הגשתי בקשה לוועדה למינוי שופטים, ולא ציפיתי שאני אתמנה מהר. חשבתי, שלח לחמך על פני המים, יום אחד אני אתמנה. אבל באמצע אני רוצה לספר סיפור קטן, שלפי דעתי היה מאוד משמעותי, כפי שאני יודעת, במינוי שלי לבית המשפט. מאוד התלבטתי, וזה סיפור שעליו כתבתי גם בספר שפרסמתי. אני מאוד התלבטתי איך לשלב את העבודה
עם הזמן שאני צריכה להקדיש לבת שלי. והבת שלי הייתה קטנה, בגיל 3 או 4, אני כבר לא זוכרת, ואנחנו גרנו באותה דירה שאני גרה עכשיו, ברחוב רופין, והיא הלכה לגנון ברחוב בן יהודה, לא רחוק מהבית, גנון של יהודית, זה חשוב. ויום אחד הגננת הזמינה את ההורים, ואמרה לנו שבתאריך זה וזה הולכת להיות חגיגת פורים, והילדים כמובן צריכים להתחפש וכולו, וההורים, בייחוד האימהות, חייבים לבוא. ואני הסתכלתי ביומם שלי וראיתי שבאותו יום יש לי ערעור בבית המשפט העליון, שכבר אי אפשר לדחות אותו, ערעור בפני 3 שופטים, כשאני מגינה על בן אדם שקיבל הרבה שנים מאסר, ואני צריכה להופיע בערעור. אז אמרתי לגננת, תראי, אני לא אוכל להיות בחגיגת הפורים, אבל אני אדאג שהאבא יבוא, בעלי יבוא, וההורים שלי יבואו, סבא וסבתא, כולם יהיו פה. היא אמרה, אין מה לדבר, את עשית טראומה לילדה לכל החיים. מדוע? מפני שהיא כל פעם אומרת, כשיש לנו חזרות, היא אומרת, אני כבר רוצה שאמא שלי תראה את זה. אז תאר לך באיזה מצוקה הייתי, ולא ידעתי מה לעשות. ואז קיבלתי החלטה שהייתה ממש מטורפת. ביקשתי פגישה עם נשיא בית המשפט העליון, שהיה אולשן. הוא היה נשיא מאוד כזה סמכותי. התהלכו עליו בדיחות, כי הוא תמיד היה מופיע עם איזה צעיף ממשי, במקום עניבה שחורה. והיו לו 3 צעיפים ב3 צבעים, ירוק, אדום וכחול. ובין עורכי הדין התהלכו רכילויות, שמצב הרוח שלו הוא לפי צבע, שאם הוא, תיזהרו ממנו כשהוא עם עניבה אדומה. ככה זה היו הבדיחות בין עורכי הדין. עכשיו, אני ביקשתי פגישה עם נשיא בית המשפט העליון, ועוד לא ידעתי מה הולך להיות. וקבעו לי פגישה. עכשיו, היות והערעורים התחילו ב-8:30 או 9 בבוקר, אז את הבקשות הוא שמע ב-7 בבוקר. ואני הייתי צריכה להגיע מתל אביב, לצאת ב-5 בשירות. לא משנה הפרטים, אבל הגעתי לירושלים, ואני משקשקת כולי. נכנסתי, לא רציתי להגיד מראש על מה אני מבקשת פגישה, לא לחצו עליי. נכנסתי, ישב נשיא בית המשפט העליון, ליד שולחן ארוך כזה, אני בקצה השני, ואז ישב על ידו המזכיר שלו, והוא אמר, על מה ביקש פגישה איתי? אמרתי, אדוני הנשיא, אני מקווה, אגב, היות והיק היה קצת עצלן, אז אני הופעתי די הרבה בבית המשפט העליון. והצלחתי, אז ככה שהנשיא אולשן הכיר אותי מההופעות שלי. אז העשתי, אמרתי, אדוני הנשיא, אני רוצה לדבר קודם על עניין עקרוני, ותסלח לי שאני יראה כאילו אני מבזבזת את זמנך. אמרתי, יש נשים נכנסות עכשיו למקצוע, יש מעט מאוד עורכות דין, פורצות דרך, אבל אנחנו מקוות שהן תרבנה, ויש לנו בעיה קשה, כי אנחנו, יש לנו משפחה ויש לנו ילדים, ויש לנו בעיה קשה. אתם הגברים, אמרתי, קל לכם. אתם נותנים קדימות לעבודה, והאישה צריכה לשמור על הילדים. אבל אם אתם רוצים שנשים תישארנה במקצוע, אז צריך למצוא לזה פתרון, פתרון שפוי. עכשיו, בשבילי זה קו פרשת המים היום. אני צריכה היום להחליט אם אני נשארת בכלל במקצוע, או שאני מקריבה את הבת שלי. הוא אומר, על מה את מדברת? אמרתי, אדוני, סלח לי, אבל אני מדברת על זה שבתאריך זה וזה, הבת שלי היא מלכת אסתר בחגיגת פורים בגנון, והגננת אמרה שתיגרם לה טראומה איומה אם אני לא אהיה נוכחת. נו, אז מה הוא אומר? אמרתי, אבל באותו יום יש ערעור שאני מופיעה בו, והבוס שלי בחוץ לארץ, ואני צריכה להופיע, ואני יודעת שלדחות את הערעור זה קשה מאוד, מפני שכבר אי אפשר לקבוע ערעור אחר, ואני אבטל עבודה של 3 שופטים, ואני מבקשת לדחות את הערעור, כי אני לא יכולה לעשות עוול גם ללקוח, כי הראש שלי יהיה במקום אחר. הוא היה בתדהמה מוחלטת, והשל היה אדום באותו יום. הוא היה בתדהמה מוחלטת, והוא ישב וחשב, ואני שתקתי, והלב שלי ככה. ואז הוא אמר למזכיר שלו, תני לי את מספר התיק. המזכיר הלך להביא את התיק, ואנחנו ישבנו שקטים, לא דיברנו מילה, לא אני ולא הנשיא, ככה. ואז הגיע המזכיר עם תיק, ופתח את התיק,
והוא אמר למזכיר, אני מכתיב לך החלטה. החלטה לדחות למועד אחר. בלי נימוקים. דחה את הערעור למועד אחר. זה היה קו פרשת המים בעניין הופעת נשים בבתי המשפט. כל הסטאג'ריות שלי במהלך החיים, תמיד ציטטו את הדבר הזה. ואולשן לא שכח את העניין הזה. ואולשן ישב בוועדת המינויים ושופטים. איך הייתה הפרידה? בבקשה. לאחר שאת שמעת. איך נפרדתם? שום דבר, הוא קם ואמר שלום, אני הלכתי. הייתי בהלם. ככה דחה את העירון למועד אחר, ואני הופעתי לחדים. שום דבר, אף מילה. יצא. אף מילה. הוא ישב בוועדה למינוי שופטים, כמובן, כי הנשיא תמיד יושב, שלושה שופטים בראשם הנשיא. יושב בוועדה למינוי שופטים. כשמינו אותי, הייתה לו השפעה גדולה מאוד, כי אני הייתי צעירה, אני הייתי בת 34, ומינו אותי לבית המשפט, והיו רק ארבע נשים. לימים, כשהייתי במינוי זמני בבית המשפט העליון, ואולשן כבר פרש, אז היה מפגש של שופטים, ואז אני כבר הייתי שופטת בעליון, והוא פרש, אז הוא אמר לי, את יודעת, אני זוכר את העניין של פורים, הוא אומר, האומץ שלך היה אחת הסיבות שלחצתי למנות אותך כבר בבקשה הראשונה שהגשת. מה את אומרת? כן, אז זה סיפור שעשה לו כנפיים בין עורכות הדין, לאחר כך במשך שנים. ואז הופעתי בפני, קיבלתי זימון לוועדה למינוי שופטים, בעקבות הבקשה שלי, והגעתי לשם, וראינו אותי. היום יש ועדות משנה, אבל אז לא היה. רק שופטים. ועדת המינוי לשופטים. אז כל האלה שהגישו בקשות זומנו לוועדה לשיחה. רק הוועדה הזו היא רק של שופטים? לא, לא, לא. זו ועדה מאוד מאוזנת, בראשה שר המשפטים ועוד שני חברי כנסת, שלושה שופטים. על מה שדנים גם עכשיו, נכון? אותה ועדה שדנים היא מיום קום המדינה ושני נציגים של לשכת עורכי הדין. שלושה שופטים שבראשם הנשיא. עכשיו, באתי לוועדה. כלומר, איזה חמישה, שישה, שבעה אנשים יושבים בוועדה? תשעה. שלושה פוליטיקאים, שר ועוד שני חברי כנסת, זה שלושה. שלושה שופטים זה שישה. ושני חברי לשכת עורכי הדין. שמונה. יש תשעה? אני כבר לא זוכרת. שמונה יש. לא משנה, על כל פנים זה ועדה מאוזנת. ואני הופעתי בפני הוועדה. מה שואלים? אז אני אגיד לך, אני הכנסתי לוועדה, ועוד לפני שהספקתי להגיד מילה, אחד מחברי הוועדה אמר, בבקשה, גברת בן איתו, נכון שאת רוצה להתמנות לבית משפט לנוער? אני לא ביקשתי בית משפט לנוער, ביקשתי בית משפט שלום. זה אמר אחד השופטים? לא אחד השופטים, אחד הפוליטיקאים. למה? כי אישה הולכת להיות כמו עובדת סוציאלית בבית משפט לנוער. אז אני מאוד כעסתי, שתקתי רגע, ואמרתי, אדוני, יש לי שאלה. האם את המועמדים הגברים אתה גם שואל שאלה כזאת? גם זה עשה לו כנפיים. והתראיינתי ועניתי על השאלות וחזרתי הביתה, ואז אני מקבלת טלפון משר המשפטים. שהיה? שמודיע לי. את זוכרת מי היה אז? אני חושבת שהיה שפירה, שמשון. שמשון שפירה. אני חושבת. על כל פנים, נדמה לי, אני כבר לא זוכרת, כי מוניתי כמה פעמים זה, ולמחוזי ולעליון, כל פעם היה שר משפטים אחר. אז הוא מתלפן לי ואומר, מונית לבית משפט השלום בתל אביב. זו הייתה הפתעה עצובה. מתי זה היה? זה היה בנובמבר, המינוי היה בנובמבר 60. בית משפט השלום בתל אביב. כן. טוב, מוניתי כשופטת, ולא אכנס לכל הפרטים מסביב, והתחלתי לכהן בבית משפט השלום בתל אביב, בתור שופטת של בית משפט השלום. איך היית למעשה אישה צעירה? איך אישה צעירה כזאת מקבלת טלפון כזה? מה קורה איתך? הלם. מפני שלא קיוויתי שזה יהיה כל כך מהר. אז ראשית כל הלם. אחר כך, אתה לא יכול לתאר לך. אני טלפנתי לאמא שלי, להודיע לה. אז היא אמרה לי, אוי, אני כבר לא ישן בלילה. אמרתי, למה? היא אמרה, אולי תעשי עוול למישהו. כך הייתה אמא. מה את אומרת? זאת הייתה תגובה? כן. זה הבית עם המוסר. כן.
ועל כל פנים, הלכתי לשופט בכיר, שאני לא רוצה להזכיר את שמו, שהייתי מיודדת איתו, ואמרתי, תגיד לי, איך אני מתיישבת יום אחד, ואני צריכה להכריע, ואני צריכה לקבוע עונש, איך אני קובעת? אין לי שום כללים, איך אני קובעת? הוא אמר לי, ברגע שתתיישבי על הדוכן עם הגלימה שלך, את תדעי. זו הייתה התגובה. תשובה לא תשובה. תשובה לא תשובה, ואין תשובה אחרת. אין תשובה אחרת. עכשיו את אומרת גם כן. אין תשובה אחרת, אין עיצות. אתה לא יכול לקבל עיצות איך לשפוט. ברגע שמינו אותך, סומכים על שיקול הדעת שלך, וזה מעמסה מאוד כבדה. אבל אני לא אכנס לפרטים, אני הייתי 10 שנים שופטת שלום בתל אביב, ישבתי גם בעניינים אזרחיים, גם בענייני פליליים, במוצא לפועל, יושב ראש, ומילאתי הרבה מאוד תפקידים, ואני לא אכנס לפרטים, כי יש לי הרבה מה לספר. רק בבקשה תבהירי, בבית משפט השלום זה דן יחיד, כן? דן יחיד, תמיד. תמיד את לבד? תמיד אני לבד, תמיד אני לבד. ובדרך כלל, איזה משפטים מגיעים לבית משפט שלום? זה בית המשפט. איזו דרגה, איזה זה... סוג? יש 3 ערכאות, יש בית משפט שלום, כן, שבו מחזיר. נשמעים משפטים אזרחיים עד סכום מסוים, ומשפטים פליליים, לעוון זה 3 שנים מאסר. למעלה מ3 שנים זה כבר הולך לדן יחיד בבית המשפט המחוזי. המקסימום זה 3 שנים. 3 שנים מאסר בבית משפט השלום. כן. ועוד כל מיני תפקידים, כמו ערעורים על יושב ראש הוצאה לפועל, בפני דן יחיד, כל מיני דברים כאלה. אבל זה היה לשפוט את עמך. היה ממש לשפוט את עמך. על כל הדברים שנשמעים כאילו זוטרים, אבל זה הציבור הגדול, זה אתה, אני לא יכולה לתאר בכלל איך זה לשלוח פעם ראשונה צעיר לבית סוהר, שאף פעם לא היה שם, ולחלום בלילה איך הדלתות נתרקות אחריו ומה קורה במשפחה שלו. השופט מאוד נושא אחריות גדולה על כתפיו, גם בבית משפט השלום. הזמן לא מכה את הדברים שהמחשבות של התחלת של התפקיד. כלומר, בשנה הראשונה באת הביתה, האם החלטתי נכון, אולי הייתי צריך ככה לעשות אולי כך, אבל עם הזמן זה הולך מפוחד. אני אימצתי לי אמרה מפורסמת של השופט של הנשיא טרומן בארצות הברית. אני קראתי ביוגרפיה שלו שמאוד עזרה לי, הוא היה נשיא גדול, למרות שמהתחלה חשבו שהוא, והוא החליט להטיל את הפצצות ביפן. כן. על הירושימה ונגסאקי. שאלו אותו, איך ישנת אחרי שהחלטת, נתת הוראה להטיל פצצת אטום? אז הוא אמר, ישנתי כמו תינוק. הלילות שלא ישנתי, זה היה לפני שקיבלתי את ההחלטה. אבל אחרי שקיבלתי את ההחלטה, כבר ישנתי טוב, כי כבר אין דרך חזרה. אז אני אימצתי לי את הדבר הזה, ואני אמרתי, אני לא ישנה טוב עד שאני מחליטה. אבל אם אני אסחוב אחרי את הספיקות אחר כך, על הדברים שהחלטתי, אני לא אוכל להמשיך לעבוד בכלל. אז ככה, אני מאוד מאוד שקלתי הרבה לפני מתן ההחלטה. אחרי מתן ההחלטה המשכתי הלאה. זה היה הכלל שקבעתי לי, ואני די דבקתי בו. כן. אחד אני רואה את זה, לאחר השיחה הקצרה הזאת, שהדבר הדומיננטי של שופט זה גם שכושר ההחלטה. אם אתה לא יודע אם אתה הססן או כמעט הססן, אז אתה לא יכול להיות שופט. זה נכון, זה לגמרי נכון, והיו מקרים שאדם מונה לשופט, שופט מחוזי, לא רוצה להזכיר שם, והוא התקשה מאוד להחליט והוא התפטר. מרצונו. הוא לא יכול היה להחליט. עכשיו, אנשים חושבים שהעניין של שיפוט זה בעיקר ידיעת החוק, אבל זה לא נכון. קודם כל, אתה שופט אנשים חיים. אתה צריך להתחבר לאנשים, לראות בהם אנשים חיים עם היסטוריה, עם משפחה.
והדבר הראשון ששופט צריך, כי אין לנו חבר מושבעים, זה להחליט על העובדות, לקבוע את העובדות. וזה חלק מאוד קשה. ואני כתבתי גם בספר שפרסמתי על עניין הספק. כלומר, יש כל מיני כללים של נגיד להחליט בעניין פלילי מעבר לספק סביר. אבל אף אחד לא הגדיר מה זה ספק סביר. כן. כל שופט צריך להחליט לעצמו. אבל שופט שאין לו ספקות לא יכול לשפוט. צריכים להיות לו ספקות לפני שהוא מחליט, לא אחרי. ויש עוד כל מיני כללים כאלה שאין להם, הפרשנות היא מה שנותן כל שופט לכללים האלה. אז אני רק רוצה להגיד דבר אחד, השיפוט הוא תפקיד בודד מאוד. זה כמעט התפקיד היחיד שבו אדם לא יכול להתייעץ עם אף אחד. כי בדרך כלל יש צוותים. אז אנשים מתייעצים בממשלה, בצבא, במשטרה. במשפחה, ישיבות, מה יש הורים. ישיבות צוות. לשופט אסור. אפילו עם הקולגים שלו אסור לו לדבר. האדם היחיד שהוא כן יכול לשוחח איתו זה מתמחה, שעובד איתו. אבל כשאני הייתי בבית משפט השלום, לא היו בכלל מתמחים. הייתי סולו. הייתי כותבת ביד את הפרוטוקול. לא היו עוזרים משפטיים, לא היו מתמחים, לא היו קלדניות, לא היה דבר כזה. השופטת במיתו, רציתי להגיד לך, את השתמשת במונח, 10 שנים זה בעצם לשפוט עמכו, נכון? זה לשפוט, בין היתר, זה לא לשפוט את העבריינים הגדולים. כן, כן, לא, אבל רציתי לשאול אותך, האם למשל את הוצאת פסק דין, אני לא יודע איזה, את עם העבר שלך, עם הבית שלך, עם הבית שהתמודד מבחינה כלכלית, ואת סמוכה, את מבינה טוב אם מישהו בא אליי ומספר שעשיתי את זה, עשיתי את זה, בגלל שלא היה לי לחם או משהו מהסוג הזה. ויש אותו משפט בא לפני שופט שבא מבית קולחים, עמיד ורחוק מסיטואציה כזאת. יש הבדל. תראה, אין שום ספק. מה? אין שום ספק שהאישיות של השופט תורמת להחלטות שלו. מלמדים אותנו ששופט צריך להתנתק ככל האפשר. כן. ואנחנו כולנו משתדלים. כן. אבל להגיד לך שאין שום השפעה, זה אי אפשר. אדם, כל זמן שאין רובוטים ששופטים אנשים, אלא אנשים חיים, אז הם מביאים איתם את כל המטען האנושי שלהם, והם צריכים להשתדל ככל האפשר להיות אובייקטיבי. זה לא קל, אבל כולם משתדלים מאוד. יש, היה מבחינתי עוד דבר אחד. היות והיו כל כך מעט נשים, אז שאלו אותי פעם אם העובדה שאני אישה השפיעה על החלטות שלי בניגוד לקולגים הגברים שלי. אמרתי כן. אני אתן לך דוגמה, לא בכל, היינו שווים. אבל למשל, הייתה בשנת ה-60, היה עוני, והיה המון מתח סוציאלי. ושכבות מסוימות היו מחליטות לשלוח לחזית המאבק נשים. למשל, אישה בהיריון שתלך ותשכב על האדמה כדי שלא יפנו את שכונה. ואם בא שוטר ומשך אותה כדי להוציא אותה, והסמלה של האופשלה, זה היה מקרה שהיה בפניי. אז העמידו לדין את השוטר, את הקצין. הוא עמד להפסיד את הקריירה שלו. ואני נתתי פסק דין ואמרתי, אין דבר כזה. הוא עשה את תפקידו, בדיוק מה שהיה אתמול עם ההפגנה של האתיופים. האשימו את השוטרים שמילאו את תפקידם בסך הכל. הם 55 שוטרים נפצעו. ואז שם אני עמדתי לחסל קריירה של שוטר, של קצין משטרה, שעשה את תפקידו, ואני אמרתי לו, אם אישה בהיריון הולכת לחזית,
אז היא חשופה לכל תגובה כמו כל אדם אחר, שלא ישלחו את הנשים לחזית. או היו נשים, היו מקרים ששלחו נשים עם ג'ריקן לשרוף לשכת סעד או לתקוף עובדות סוציאליות. אני החמרתי איתם מאוד, שלחתי אותם למאסר, דבר שלא היה לפניי. כי ריחמו. ואני אמרתי לא. זה מעודד, זה מעודד שכבות מסוימות, לשלוח נשים לחזית, אם הן הולכות לחזית, הן חשופות לתגובה. אני אומר, תסלחי לי על השאלה, בזמנו, שאת היית בתנועה פמיניסטית? לא, אני לא הייתי בתנועה פמיניסטית. סליחה על השאלה. לא, לא, תראה, התנועה הפמיניסטית הייתה התנועה שהייתה ידועה בזה ששרפו חזיות. לא, אני לא הייתי בתנועה פמיניסטית. אבל אני כן, ראו אותי ואת חברותיי, אחרי שנים אמרו לי נשים מאוד בולטות בכלכלה הישראלית, בנהלות בנקים וכאלה, אני לא רוצה להזכיר שמות, אמרו, אתן, אמרו, אתן באותו דור, אתן הייתן הרול מודלס שלנו, אתן הייתן הדוגמה שלנו, אתן פרצתם לנו דרך. כי אנחנו עבדנו מתוך שוויון מלא, אנחנו לא התפנו, אנחנו לא אמרנו שצריך לבנות יותר נשים, אנחנו לא היינו בעסק הזה, אבל אנחנו הראינו בהתנהגות שלנו שאנחנו שוות לכולם, ואנחנו יכולות להחליט לפי המצפון שלנו, ולא לחשוש שיגידו שזו החלטה של אישה. דווקא נשים יכלו להרשות לעצמן לתת גזרי דין לנשים שגברים לא היו מעיזים, כי היו אומרים שהם מצ'ואיסטים וכו'. אז היה... אדם מביא איתו את הכל, כולל את המגדר שלו. קיבלתי תשובה מוחלטת ו... וטוב שכך. כן. נכון? כן. ואז בשנת 70, 10 שנים אחרי המינוי שלי, שוב בנובמבר 70, אני מוניתי, הפעם במינוי זמני לבית המשפט המחוזי בתל אביב, היה נוהג שעלייה בדרגה הייתה למינוי זמני, ואחר כך זה הפך, או לאחר זמן קיבלו מינוי קבע. הכוונה הייתה כאילו... לבחון כאילו. לבחון, לראות. אנחנו לא אהבנו את זה, אבל זה מה שהיה. ואחרי 6 חודשים אני קיבלתי מינוי קבע ועברתי לבית המשפט המחוזי. נובמבר 70. ובהתחלה אני... דנתי ממגוון של דברים, אבל מאוד העריכו את הניסיון שלי בפלילים, ואני דנתי הרבה במשפטים פליליים. אני רוצה להגיד שאני, אם אני הולכת באופן כרונולוגי, אז אני צריכה להפסיק לדבר על בית המשפט ולהגיד מה קרה בתוך זה, כי קרו עוד דברים ציבוריים. אבל אם תרשה לי, אם תרשה לי, אני רוצה להתרכז בנושא, ואחר כך נחזור לנושאים אחרים, כי זה משולב זה בזה. אני כתבתי בספר שלי פרק שנקרא מסלולים מקבילים, כי אני עבדתי בעניינים ציבוריים במסלולים מקבילים, בית המשפט מצד אחד ודברים אחרים מצד שני. אז אני אתרכז לפי נושא. אז הייתי בבית המשפט המחוזי, הייתי 10 שנים בבית המשפט המחוזי. גם כן 10 שנים. 10 שנים בבית המשפט המחוזי, תמיד היה 60, 70, 80. יחד כבר 20. כן. כשופטת. כשופטת מחוזית, והייתי סגן מינות למשך הזמן, אני ישבתי בראש הרכב של פשעים חמורים, כפי שאמרתי לך, שזה הרכב של 3 שופטים שאני עמדתי בראשו, שדן בעבירות הכי קשות, בפשעים ובפשעים חמורים, שהמאסר עליהם הוא מינימום 10 שנים, 10 שנים ומעלה. שזה כל מקרה השוד והאונס הקשה, והאונס הוא אומנם פחות, אבל אונס שמצטרפת לו נסיבות מיוחדות היה יותר, והריגה ורצח, וכל הפשע המאורגן. אנחנו שפטנו את האלפרונים בזמנו, כל משפחת אלפרון, והרצל אביטן, וכל השמות הידועים בציבוריות הישראלית, כל הפשע שהיה פשע מאורגן, שלחנו די הרבה אנשים למאסרי עולם ולהרבה מאסרים אחרים. ואני אספר רק דבר אחד, שבמהלך הדברים אנחנו שפטנו
את הרצל אביטן על שוד בנק לאומי. היה שוד בנק לאומי, שוד רציני מאוד, ושם היה הרצל אביטן עם קופה של שרצים כבר באחוריו, והוא קיבל 15 שנים מאסר. ומה שקרה לי אחר כך, הייתה סברה שהוא מתוך בית הסוהר ארגן את זה, או חבריו ארגנו את זה, אבל יום אחד, אני יום אחד ירדתי השכם בבוקר, כי אני כבר 50 שנה שוחה השכם בבוקר בבריכת גורדון, קיץ וחורף. וירדתי לפני 6 בבוקר כדי לשחות, והם הניחו מטען נפץ בדלת הכניסה שלנו למטה, וצפו במכונית כנראה, ובדיוק כשאני פתחתי את הדלת הם הפעילו את המטען. עכשיו, אין שום ספק שאם המטען הזה היה פועל, אני הייתי נהרגת במקום. למזלי הרב, המטען עשה איזה רעש קטן ולא פעל. מתברר אחר כך שהם עשו איזה עבודה פרטאצ'ית והמטען לא הוכן כראוי, וזה היה המזל שלי. אבל באה המשטרה ובצעה את המטען, זה היה מטען די גדול, ולקחו את זה מאוד ברצינות. ומה אני אגיד לך, הם שמרו עליי, וכל יום המשטרה באה ובדקה את תחתית המכונית שלי. כלומר, הייתה שמירה עלייך. לא הייתה שמירה צמודה, אבל כן, עברו כל הזמן בניידות, ובדקו כל יום את הרכב שלי, אם לא היה מטען למטה, ואפילו הביאו לי יום אחד אקדח גדול כזה, ולקחו אותי למטווחים, שאני אלמד לראות. אני ידעתי לראות, מפני שעוד בהגנה למדתי לראות. אבל אני אמרתי, האקדח הגדול הזה, הוא היה אצלי כמה זמן, ואחר כך אמרתי, סליחה, אני פתוחה שאם מישהו ייכנס לבית שלי, אז יהרגו אותי עם האקדח, אז יקחו אותו בחזרה. וכך היה. ושמרו עליי כמה זמן, ואחר כך זה התנדף, וביקשתי שיפסיקו את כל העניין הזה, ובאמת הפסיקו. רציתי לשאול אותך, את הזכר, מי ששומע אותך כיום, אולי תגידי בכמה מילים על משפט, למשל, הבולט בין הפשעים, משפט אביטן. איפה... משפט? הרצל אביטן. תראה, אין הרבה מה להגיד. העבריינים הקשים, היו להם עורכי דין מצוינים. הפרקליטות אז הייתה... מי היה, למשל, את זוכרת? אני לא זוכרת מי הגן עליו. אבל היו להם עורכי דין טובים, והם מאוד נלחמו, ולא היה קל לקבל החלטות ולהטיל. ואחר כך היו ערעורים לבית המשפט העליון, ואישרו. אז אין לי מה להגיד פרט לזה, שזה לא היה קל לשפוט את האנשים האלה, ואנחנו מאוד השתדלנו להיות מאוזנים. אני למשל, יום אחד אני זוכרת משפט ואני לא זוכרת את שם הנאשמים, אבל קבוצה של נאשמים האשימו אותם שמצאו איזה בור עם נשק, והמשטרה טענה שהיא צפתה על המקום הזה, וראתה 4 אנשים שהם זיהו מהפשע המאורגן, ששמים את הנשק בבור הזה. והם הופיעו כנאשמים בפנינו, ואני אמרתי, והסניגורים אמרו שזה לא ייתכן, שהם שאלו איפה המשטרה שכבה בתצפית, הם אמרו, אנחנו הלכנו לשם, ואי אפשר מתוך, במקום התצפית הזה, אי אפשר לראות את הבור הזה. ככה הם אמרו. נו, איך אתה מכריע בעניין כזה? איך אתה מכריע? למי אתה מאמין? אז אני אמרתי, סליחה. אני הולכת לשם, לביקור, בלילה. בדיוק בשעות שאתם טענתם, בחושך. עכשיו, הנאשם צריך להיות נוכח בעניין כזה. עכשיו, הביאו את הנאשם, הוא מסוכן מאוד להוציא אותו מבית הסוהר, עם שמירה, שמו אותו באמצע השכונה עם איזה כלוב, ועשו עוצר בכל השכונה. ואני באתי עם מלווים מהמשטרה, וגם הסניגורים כמובן, ואני שכבתי על הרצפה בין הקוצים, מהמקום שהשוטר אמר שהוא היה, ואני ראיתי שאי אפשר, אי אפשר לראות. השוטרים לא אמרו אמת. הם אי אפשר בשום אופן לראות מהמקום הזה, ואני זיקיתי אותם. אז היו ימים דרמטיים מאוד עם החבר'ה האלה.
והיו עניינים של האזנות, ולנו הייתה סמכות להכשיר האזנות סתר, והיו הרבה דברים, היו משפטים מאוד מאוד מעניינים, ולא תמיד פליליים, לפעמים אזרחיים. למשל, המשפט גדול מאוד שהיה בפניי כדן יחיד, היה משפט של פלטו שרון. פלטו שרון היה דמות מאוד ידועה בארץ באותם ימים. פלטו שרון הוא בא מצרפת, כנער הוא בא עם אמא שלו מפולניה לצרפת, היא הסתירה אותו באיזה חווה חקלאית בדרום צרפת, ושם הוא היה הוא אפילו לא קיבל דרכון, הם לא קיבלו דרכונים, אלא לספ הזה, הוא אף פעם לא היה אזרח צרפתי. רק העבירו חוק שהאנשים האלה יכולים להישאר בצרפת. הייתה להם שהות. הוא לא היה אזרח של אף אחד. ואז הוא השתחרר בגיל 17, ומאז, אני לא אכנס לפרטים, אבל מאז הוא הקים אימפריה ענקית, עם המון זרועות, עם המון כסף במאות מיליונים. אי אפשר לתאר מה האיש הזה עשה בצרפת, ודברים נוראים. הוא שדד בנקים, לא שוד, אלא הכל בצורה מתוחכמת. הוא הקים בתי קולנוע, הוא עשה עסקים שחורים בנדלן, ואת הכסף, הוא היה מעביר במזוודות עם מזומנים לשוויץ. פתחו בשוויץ. הוא ערב בה, הוא אף פעם לא עשה דבר בשמו, אלא בשם חברות, ואת החברות, ראשי החברות האלה הוא מינה את המקורבים שלו, את אמא שלו, את הנהג שלו, את איש המעלית שלו, עשה אותם מנהלים. אחר כך, כשהוגש נגדו משפט פלילי, הוא לא היה כלום. כל אלה איבדו את אזרחותם, נכנסו לבית הסוהר. הוא היה איש שעשה דברים נוראים. אחר כך הוא הקים אימפריה בשוויץ, והבריח אוצרות אומנות. קשה לתאר את הפריצה של האיש הזה. בסופו של דבר, כשהכל התחיל להיסגר עליו, הוא ניצל את חוק השבות ובא לישראל. בא לישראל, וכל אלה שילמו את המחיר והלכו לבתי סוהר, ואי אפשר היה לתפוס אותו. ניסו לעשות נגדו משפטים פליליים. בצרפת היו כמה משפטים שלא בנוכחותו, שם זה אפשרי, והוא הורשע. אבל אי אפשר היה לתפוס אותו, כי הוא היה בארץ, ובארץ לא הסגירו. הוא היה בארץ. אבל אז הוא התחיל להקים באימפריה בארץ. והוא קנה את כל הדיסנגוף סנטר, והוא קנה את כל התחנה המרכזית החדשה, כל החניון היה שייך לו, ואוצרות אומנות, ווילה ענקית בסביון, והוא היה דמות מאוד ידועה. ואם כל זה לא מספיק, אז האיש רץ לכנסת. רץ לכנסת ושיחד אנשים שיצביעו בשבילו, והוא נבחר. הוא נבחר לכנסת, ובכנסת הוא דיבר צרפתית, כי הוא לא ידע לדבר עברית. הוא לא ידע. ואחרי שבקדנציה אחת, העמידו אותו לדין על זה שהוא שיחד בוחרים, והוא נכנס לבית הסוהר על זה, זו תקופה קצרה. ואף אחד לא תפס אותו אף פעם בשום דבר. ואז בנק צרפתי, שהוא סיבך אותו בצורה נוראה, הגיש נגדו בישראל תביעה אזרחית על הרבה מיליונים. והתביעה האזרחית הזאת נידונה בפניי כדן יחיד. וזה היה משפט שנמשך שנה, ובאו להעיד כל העדים מצרפת, ומומחים למשפט צרפתי, כי זה היה מעורב. זה היה משפט שהעיתונות ליפתה אותו לאורך כל הזמן, ובסופו של דבר, זה התיק היחיד שיצא פסק דין, אני יוצאתי פסק דין נגדו. עכשיו, פסק הדין שלי מסתרע על 270 עמודים מודפסים בגדול. 270 עמודים, פסק דין, שחציו, כל תולדות חייו של האיש הזה, מפני שזה הכל רלוונטי, וחציו השני, כל הבעיות המשפטיות שהתעוררו בינינו ובין צרפת. והאיש, ממש נתתי פסק דין נגדו, שהיה לוקח לו כל נכסיו. ממש מהרבה מיליונים, אני כבר לא זוכרת כמה.
והוא ירער לבית המשפט. פיצוי לתובע. כן, לבנק. כן. ואז הם ירערו לבית המשפט העליון, ובינתיים הבנק הזה נמכר לבעלים אחרים בצרפת. והבעלים האחרים לא רצו להסתבך בעניינים משפטיים, הם לא רצו להיכנס לערעור קשה שהם בכלל לא ידעו מה זה. ואז על מדרגות בית המשפט העליון הם התפשרו, והפשרה הייתה זאת, שהוא על חלק מהכסף, הוא נתן כל החניון של זה, ועוד הרבה מאוד נכסים, על השאר ויתרו לו, אבל התובעים ועורכי הדין שלהם, תכף אני אגיד מי זה, הופיע בשם התובעים, סטאג'ר שלי לשעבר, יוני בח, שהיה בן של השופט בח, בית המשפט העליון. גבריאל בח. כן. והם עמדו על דבר אחד, תתפשרו, תתפשרו, אבל פסק הדין לא יבוטל, פסק הדין נשאר על כנו כתקדים. וזה תקדים מאוד חשוב בענייני השוואת חוקים בינינו ובין צרפת. עד כדי כך שבתי המשפט בצרפת תרגמו את כל פסק הדין שלי לצרפתית. יש לי את זה גם בצרפתית. בשביל השופטים גם, בצרפת. הוא גם כן הופיע לפנייך, כמובן. הוא לא, מי? פלטו שרון? הוא ישב שם, הוא לא העיד. לא? הוא פחד להעיד. אבל התגלה אנשים שהוא סידר אותם, באו להעיד, והביאו ראיות שהוא לא ידע בכלל, הוא חשב שזה נזרק בכלל, והוכיחו נגדו כל מיני דברים, כולל שהוא היה אפילו אחראי לאיזה רצח ביער בולון. זה היה משפט דרמטי. אם אני אדבר על זה, אני צריכה להקדיש לזה את כל הזמן, וגמרנו עם פלטו שרון. אבל זה היה משפט מאוד מאוד ידוע, מפורסם, שכוסה על ידי העיתונות לכל הזמן. משפט אחר שכוסה הרבה מאוד, היה התיק הפלילי נגד אשר ידלין. אשר ידלין היה מהאליטה של ישראל, ממשפחות היוקרה באותן ימים, והוא היה מועמד לנגיד בנק ישראל. ואז גילו שהוא לקח שוחד. הוא לא לקח שוחד, הוא לקח דמי תיווך, אבל בסכום רציני, והנה הוא עומד להתמנות כנגיד בנק ישראל. הגישו נגדו תיק פלילי על שוחד. מי הגיש? המדינה. המדינה. המדינה חקרה והגישה תיק פלילי על שוחד. מטעם הפרקליטות, אני הייתי השופטת, דן יחיד, כי שוחד זה פחות מ-10 שנים, והתובעת הייתה ויקטוריה אוסטרובסקי כהן, שהייתה... שופטת? לא, אז היא הייתה... אז היא הייתה פרקליטת המחוז, פרקליטת מחוז המרכז, והיא הופיעה בתיק, ואני הייתי השופטת. וזה היה תיק שכל כך הסעיר את הציבור, והממשלה עמדה ליפול בגלל זה. אז כשאני נתתי את פסק הדין שלי, הממשלה ישבה בירושלים, וכל כמה דקות טלפנו לשאול. כל הכותרות של העיתונים יצאו עם זה. עכשיו, בסופו של דבר הוא הודה בעובדות. הוא הודה, והשאלה הייתה, מה עושים איתו? הוא לקח דמי תיווך. הוא לקח, ואני גיליתי, ואני ראיתי, מה שהם לא טענו, אבל אני גיליתי מהעובדות, שהוא עשה את העסקה הלא חוקית הזאת ביום השלישי של מלחמת יום כיפור. זה היה נורא, איש במעמד כזה, לא חשוב. שהוא לקח מה... לקח כסף לכיסו. כן, אבל עם מי הוא עשה את זה? לא משנה, אני לא אכנס לכל הפרטים של המשפט. היה ענייני נדלן וכל מיני דברים, לא משנה. על כל פנים, מה שנשאר זה רק לקבוע את העונש. והוא חשב שהיות והוא... שהוא עצם, יעשה ידלין. לא, אחת הטענות שנוהגים לטעון, זה האיש הזה כבר נפל מאיגרא רמא לבור המקטע, הוא כבר קיבל את עונשו, אני אמרתי לא. ככל שאדם במעמד יותר גבוה, העונש צריך להיות יותר גדול, לא יותר קטן. לא מתחשבת בזה שהוא איבד את מעמדו, זה האחריות שלו. אבל אדם שהוא צריך להיות לדוגמה, שהוא עמד לקבל תפקיד ממלכתי, שמשפחתו היא אחת ממייסדי המדינה, אז אני נתתי לו 5 שנים מאסר בפועל, שזה היה אז פצצה. דבר... פצצה, פצצה. וזה לא היה קל. אני אפילו נסעתי לירושלים לשבוע, להיות עם עצמי ולחשוב. ככה היה קשה להחליט.
בסופו של דבר זה היה פצצה, כל העיתונים יצאו בכותרות, הממשלה... מה הייתה ציפייה לכמה? אני לא יודעת, אף אחד לא ציפה. לא נהגו אז לתת עונשים כאלה בצווארון לבן. לא נהגו. אחרי כמה זמן אבו חצרה קיבל 6 חודשי עבודות שירות. זה לא, לא נהגו. אבל זה היה דבר, וזה הלך לערעור, ואישרו את זה בערעור בבית המשפט העליון. זה היה משפט יעד. כבור? מה? כבור שנה? אני לא זוכרת כמה זמן עבר, שלוקח זמן בשביל הערעור, אבל זהו. והוא ישב בבית הסוהר 2/3, כמו ניקו לו שליש, וזהו. אז זה היה יעדלין. אני לא אכנס לעוד פרטים על משפטים ספציפיים, אני רק אגיד שבשנת 80 קיבלתי מינוי זמני לבית המשפט העליון. וזה היה גם כן חדשה רצינית, מפני שעד אז הייתה רק אישה אחת בבית המשפט העליון, מרים בן פורת. כן. היא הייתה האישה היחידה מאז ומעולם בבית המשפט העליון, ואני באתי לשם נאמבר 2 השנייה, שזה היה אז חדשה גדולה שמינו אותי במינוי זמני. וישבתי 6 חודשים בבית המשפט העליון במינוי זמני, ואני יכולה להגיד ש... אם אני צריכה להזכיר פסק דין אחד חשוב, אני יכולתי להזכיר, אבל אין טעם להיכנס לכל זה, כי יש לנו עוד הרבה מאוד חומר. אבל פסק דין אחד שבעיניי מאוד... אני אזכיר 2. פסק דין אחד חשוב, כמובן שתמיד היו 3 שופטים, ובעניינים חשובים כל אחד כתב פסק דין. אז פסק הדין שלי אף פעם לא היה דן יחיד. אבל אני הייתי שותפה לדעת רוב, ופסק הדין היחיד בבית המשפט העליון, בנושא הפלות. ואני לא אכנס לכל זה, כי לתאר את חוק ההפלות ומה אנחנו עשינו, זה סיפור גדול בפני עצמו. אבל אני רק אגיד שבראש ההרכב ישב השופט שמגר, שעוד לא היה נשיא אז, ואני הייתי שנייה, והשופט השלישי היה שופט דתי, השופט אילון. ואני חושבת שהרכיבו את ההרכב הזה במיוחד, ששמגר יהיה ותהיה אישה ויהיה שופט דתי. כי זה היה תיק מאוד מאוד בעייתי. אז שמגר ואני בדעת רוב כתבנו, אפשרנו את ההפלה, וזה היה סיפור ארוך ומסובך מאוד, אני לא אכנס לעניינים המשפטיים שקדמו לזה, השופט אילון היה בדעת מיעוט קצרה, אבל כל אחד מאיתנו, כן, הוא אמר שהוא לא יכול, כל אחד מאיתנו, גם השופט שמגר וגם אני, כתבנו פסקי דין מאוד ארוכים. ופסק הדין שלי מצוטט עד היום בהרבה מאוד תיקים, מפני שאני עשיתי מחקר על נושא הפלות בכל העולם. וגם עשיתי מחקר, עשיתי תקדים, הלכתי לשו"ת, לספרות השאלות והתשובות היהודית, שאתה יודע ודאי מה זה. עכשיו, ספרות השאלות והתשובות זה שבגולה, במשך המון שנים, אנשים לא רצו להתדיין בערכאות של הגויים, והלכו לרבנים לדין תורה. ולמרבה המזל, תועדו פסקי הדין של הרבנים האלה במשך המון מאות שנים, תועדו, ואחר כך אוניברסיטת בר אילן, שקיבלה תרומה גדולה, העלתה את כל ספרות, זה נקרא ספרות השאלות והתשובות, זה, בקיצור קוראים לזה שו"ת, העלתה את כל זה על מחשב. עכשיו אני צריכה פה להכניס דבר אחד. היו מאבקים גדולים במשך השנים, עד עכשיו, להנהיג בארץ את ההלכה היהודית. זה דבר ידוע בציבור, ולא הצליחו. יש חוק של המדינה. אבל יום אחד עשו פשרה, אני לא זוכרת את השנה המדויקת, שנות ה-50, אני חושב, עשו פשרה וחוקקו חוק שנקרא חוק יסודות המשפט. שהציבור לא כל כך יודע עליו. חוק יסודות המשפט. מה אומר החוק הזה? עכשיו, אנחנו הולכים לפי השיטה הבריטית, שהיא שיטת התקדימים. אין חוקים כתובים באנגליה, אלא הולכים לפי שיטת התקדימים, ואנחנו, אחרי המנדט, אימצנו את השיטה הזאת לפי שיטת התקדימים. עכשיו, אם יש תקדים, בית המשפט העליון פוסק, פסיקה תקדימית, היא מחייבת את כל הערכאות. זה תקדים. עכשיו, לפעמים אתה צריך להחליט באיזה עניין, ואין תקדים בעניין הזה. אתה ראשון, ואתה יושב לא בעליון, אתה יושב בית משפט מחוזי. איך אתה מחליט? אין תקדים.
זה עניין אחר. אז הנוהג אצלנו הוא שאנחנו הולכים לפסיקות זרות. אנחנו היינו נעזרים בפסיקות של בית המשפט העליון של ארצות הברית, של בתי המשפט באנגליה, גם של בעניינים אזרחיים, גם של גרמניה, החוק החדש שאנחנו חיכינו אותו. והלכנו לפסיקות זרות. על מה אומר חוק יסודות המשפט? חוק היסודות המשפט אומר שאם יש לקונה בחוק, לקונה זה חור, כאילו חסר, ואתה לא יכול, אין לך תקדים בארץ, לפני שאתה הולך לתקדימים הזרים, תבחן בבקשה מה אומרת, לא כתוב ההלכה, כי לא רצו להנהיג את ההלכה, אלא תראה מה אומרת מורשת ישראל, כך קראו לזה, אף אחד לא ידע מה זה מורשת ישראל. אז זה הייתה מין פשרה כזאת בחוק, ואף אחד לא אימץ את זה, כי מי יתמצא במורשת ישראל? עד שבאתי אני ואמרתי, אני רוצה. אני רוצה לאמץ את זה, אני רוצה ללמוד את מורשת ישראל. אז איך אני לומדת? אז הלכתי לאוניברסיטת בר אילן, לפרויקט השו"ת. ואמרתי, תשמעו, אני לא יכולה להיכנס ישר לפרויקט, כי אני לא יודעת את הלשון שהשתמשו ברבנים. אז הייתי צריכה, אם היה לי קייס, מקרה, שהייתי זקוקה לזה, הייתי פונה לפרויקט בבר אילן, והם היו מביאים בפניי פסיקות של רבנים בנושא הזה, שזה נכלל מורשת ישראל. פתאום ראיתי שבגולה לא היה פסק דין אחד מחייב, אלא כשאנשים פנו לרבנים, הם בחרו לאן לפנות. היו רבנים מחמירים, היו רבנים מקילים, הם בחרו להם את הרף. זה היה פשוט מאוד. ולכן על נושא אחד, אני קיבלתי שורה של פסקים. תפסיק רגע. זה את מטילה עליי. רגע. משימה כזו קשה שאני יושב איתך. דבר על ספרות השאלות והתשובות. ואז גיליתי את פסקי הדין המחמירים והקלים. יכולתי להביא דוגמאות שזה ממש מאיר עיניים, אבל אני לא אעשה את זה, חבל על הזמן. אבל מה שגיליתי זה שבחוץ לארץ אנשים פנו לרבנים כל זמן שהם, הרבנים סיפקו את הסחורה. זאת אומרת, הרבנים היו חייבים להחזיק אצבע על הדופק, מפני שלאנשים הייתה בחירה. אם הרבנים לא סיפקו את מה שרצו, כי פסקי הדין שלהם היו מחייבים, אז אנשים היו פונים לבתי המשפט הרגילים. אז לכן, ואני בדקתי את עניין ההפנות. ואז גיליתי להפתעתי הרבה שהפסקי הדין בשו"ת של רבנים בנושא הפלות יותר ליברליים מפסק הדין הידוע בארצות הברית, רו אנד וייד, שהתיר את ההפלות. היו רבנים... את אומרת, היו רבנים... לא הייתי מתאר לעצמי מה שאת אומרת. אני ציטטתי בפסק דין וכתבתי על זה. היו רבנים שהתירו הפלות מסיבות שונות. ברור שמסיבת בריאות האישה התירו הפלה. אפילו בריאות נפשית. הם קראו לזה השתאה, מלשון שטות, שינטט. השתאה, שינטט א', השתאה מלשון שטות. אפילו בריאות נפשית. עכשיו גם אצלנו, הסעיף הסוציאלי היום בחוק, זה על בריאות נפשית של האישה. תאר לך, רבנים התירו הפלות בהמון מקרים. עכשיו התברר לי גם, שאפילו בדין העברי, במשנה, התירו הפלות. איך התירו הפלות? למשל, התעוררה שאלה לא רק אצלנו, אלא בכל העולם, מה קורה כשיש גזר דין מוות נגד אישה הרה? נו, הורגים אותה יחד עם התינוק? שאלה. אז בדין העברי החליטו שלא מוציאים אותה להורג עד שהיא יושבת על האבניים ויולדת. אני לא רוצה להיכנס לפרטים האלה, אבל יש עוד פרטים בהלכה, וחלק מזה זה במשנה. עכשיו אני הולכת לצטט משנה,
שאנשים יזדעזעו. להקליט? מה? כן, כן. אני הולכת לצטט משנה, זה בסדר, שאנשים יזדעזעו כי הם לא יודעים שיש משנה כזאת. יש משנה במסכת אוהלות, משנה ששואלת מה קורה אם אישה מקשה לילד, כך כתוב במשנה הזאת, זאת אומרת מתקשה בלידה. והרופאים מחליטים שהם יכולים להציל או אותה או את הילד. אם הם לא יעשו הפלה, זה מסכן את חיי האישה. ואולי יצילו את הילד, אם הם יעשו הפלה. בקיצור, מה עושים? אז לא התירו לרופאים לעשות הפלה, אבל תקשיבו, הרי יש כל מיני פטנטים לעקוף כל מיני חוקים, כמו שעון שבת, כמו כל מיני דברים כאלה. אז תשמעו איזה פטנט המציאו פה, כדי להתיר את ההפלה. מה אמרו? אמרו שהרופאים לא יכולים להפיל, אסור להם, אסור לעשות הפלות. אבל האישה בסכנת חיים, אז היא עצמה, כתוב במשנה, יכולה לפגוע בעובר, שחציו בחוץ, אם חציו בחוץ, היא יכולה לפגוע בו, וזה מותר לה מדין רודף. אנחנו כבר מכירים את דין רודף מאז רצח רבין. זאת אומרת, מי שמסכן את חייה, אתה יכול להרוג אותו. התינוק הזה מסכן את חייה, אז מותר לאישה להרוג אותו, ומותר לה, כך כתוב במשנה, מותר לה לעקור אותו קרעים קרעים. תאר לך את המשנה הזאת. שלאישה מותר להוציא את התינוק שלה קרעים קרעים, כך להרוג אותו, כדי להציל את חייה. מדין רודף. איזה המצאה יהודית. איזה המצאה יהודית. אז אני הבאתי המון פסקים בענייני הפלות, ואחר כך אני השתמשתי בשוט, גם בהרבה מאוד החלטות של רבנים, גם בעניינים אחרים. זה היה, והשופט אילון מאוד העריך את זה, כי אף אחד לא הלך לשם. השופטים לא התעסקו במורשת ישראל. לא. מה? לא, הוא ידע. הוא היה ידען, אבל שופטים אחרים לא הלכו להוציא אותו למורשת ישראל. אז בזה הייתי מאוד גאה. עכשיו כשגמרתי בבית המשפט העליון, אני חזרתי לבית המשפט המחוזי בתל אביב, והייתי סגן נשיא. זה היה באיזה שנה כבר? זה היה ב-80. זה היה ב-80. ונשארתי בבית המשפט המחוזי, עברו שנים, ואז בשנת 86 התחיל הסיפור שלי עם הפרוטוקולים של זקני ציון. עכשיו אני גמרתי את הפן המשפטי ואני חוזרת אחורנית. הייתי שופטת שלום ובשנת 1964 אני מקבלת טלפון ממשרד החוץ בירושלים. מזמינים אותי לשיחה עם גולדה מאיר, הייתה שרת החוץ. אני הייתי בתדהמה, שופטת שלום, מה אני? מזמינים אותי לשיחה עם גולדה מאיר. לא, סליחה, גולדה מאיר זה היה שנה אחרי זה, סליחה. פונים אליי ממשרד החוץ, מנהלת מחלקה, ואומרת לי, תשמעי, יש ארגון בינלאומי של משפטניות בעולם. יש שני ארגונים כאלה, ארגון אחד מערבי וארגון אחד מזרחי של ברית המועצות שם. בארגון המערבי המון משפטניות מכל העולם חברות שם. ויש כנס כל שנתיים, ובכל כנס כזה בוחרים נשיאה חדשה לארגון. והכנס תמיד מתקיים בארצה של הנשיאה הקודמת. עכשיו הנשיאה הקודמת של הארגון הזה הייתה סנטורית משפטנית, סנטורית הודית בשם מדאם אלווה. והיות והיא הייתה הנשיאה הקודמת, אז בעוד זמן מה מתכנס הכנס השנתי של הארגון הזה בהודו, בניו דלהי. עכשיו
בישראל לא היו הרבה משפטניות, אז ישראל אף פעם לא הצטרפה, בינתיים כבר היו יותר, אז ישראל אף פעם לא הצטרפה לארגון הזה. וזה ארגון חשוב בעינינו, וחשוב לנו מאוד שישראל תיכנס לארגון הזה. עכשיו אי אפשר, הולך להיות כנס של הארגון בהודו, זה היה שנת 64, ואנחנו רוצים שתהיה שם נציגת ישראל. עכשיו, הודו אין לה יחסים משפטיים, אין לה יחסים דיפלומטיים עם ישראל, אבל יש יחסי ידידות בלתי רשמיים, ויושב קונסול שלנו שם בשם גורדון, שזה בלתי פורמלי, והיות וזה בלתי פורמלי, אז הוא גם לא יכול לשבת בניו דלהי, הוא יושב בבומביי, אז זה נקרא בומביי, היום זה מומביי. ואנחנו רוצים שתהיה שם נציגת ישראל. עכשיו, לא, אי אפשר לקבל ויזה להודו, כי אין לנו יחסים דיפלומטיים, אבל אנחנו מאוד חזקים היום באיראן, 64. משלחות ישראל יושבות באיראן ועושות שם כבתוך שלהם. מהנדסים ישראלים מתקינים עכשיו את כל רשת הרמזורים בטהרן, ויש לנו שם נציגות בלתי רגילה, 64. והאנשים שלנו מאוד מיודדים עם הקונסול ההודי. עכשיו, הקונסול ההודי עומד לפרוש, והם בישלו איתו עסקה שהוא ידאג לך לויזה להודו. אבל את בשביל זה צריכה להגיע לטהרן, אם אנחנו נמנה אותך. את צריכה להגיע לטהרן, והוא ייתן לך ויזה להודו, ואז תגיעי להודו, אבל היות ואת לא, ישראל עוד לא חברה בארגון, אז את לא תוכלי להיות חברה, נציגה רשמית, את צריכה להיות משקיפה. את היא שם בתפקיד משקיפה בשם ישראל. אחר כך, להבא ישראל תצטרף לארגון, אז נוכל כבר לשלוח נציגות. ואנחנו, המליץ לנו חיים כהן עלייך, ואנחנו רוצים שאת תייצגי את המשפטניות בישראל בכנס הזה. חיים כהן השופט. וזה היה... בסדר. אז אמרתי, מה פתאום אני? חיים כהן המליץ עלייך. בסדר. אז אמרתי, רגע, אבל איך אני מתיימרת לייצג את המשפטניות בישראל? אין לנו ארגון של משפטניות. אז מה, יבואו אליי בטענה? מי מינה אותי לייצג את כל המשפטניות בישראל? משרד החוץ לא יכול למנות אותי לתפקיד כזה. מה יגידו כל הקולגיות? אז הם אמרו, נחשוב על זה. ואז אני מקבלת טלפון מראש לשכת עורכי הדין, שהיה אז יהושע רוטנשטרייך, עורך דין מאוד ידוע. הוא היה ראש לשכת עורכי הדין, חבל על הזמן. ואז יהושע רוטנשטיין אומר, תשמעי, אני ממנה אותך מטעם לשכת עורכי הדין. את חייבת לנסוע, זה חשוב לישראל. ואני אדאג כבר לסגור את הכל עם המשפטניות. אני ראש לשכת עורכי הדין, אני ממנה אותך, יחד עם משרד החוץ. נו, היה לי בדיוק פחות משבוע להתכונן. גם לדחות את המשפטים שלי, גם להתכונן לנסיעה כזאת. משהי כבר את שופטת. אני שופטת כבר 4 שנים בבית משפט השלום, ואני צריכה לדחות את כל התיקים שלי בשביל לנסוע להודו, או קודם לטהרן, ואחר כך להודו, לבד, למדינה שאין לנו יחסים איתה, ואין לי אפילו, הארגון לא יודע כלום, הם כבר יודעו לארגון, ואני לא יודעת אפילו איפה אני אהיה, אין לי מקום במלון ששם מתקיים הכנס, אני לא יודעת כלום. אז הם אמרו, יש שם קונסול ישראלי, גורדון, הוא יחכה לך בשדה התעופה בדלהי, והוא יסדר הכל. ואני אוספת לי דברים, חברות מביאות לי סמלות רשמיות כאלה, בשביל ללבוש שם, כל אחד מתנדב, ואני סוחרת איזו אישה שתהיה עם הבת שלי במקומי, בייביסיטר כזה, ו-64, הבת שלי בת 6. לא, בת 7. נולדה ב-57. הבת שלי בת 7. ואני, בקיצור, אני טסה לטהרן. לבד, ככה. ואני באה לטהרן ומחכים לי מהמשלחת שלנו, ולוקחים אותי למלון יפה, ומארחים אותי עם שטיח אדום, ומנפיקים לי את הוויזה להודו. בטהרן. בטהרן.
ואז אני צריכה לטוס מטהרן להודו, ושם אני on my own עם הקונסול מבומביי. בקיצור, אני יושבת בשדה התעופה בטהרן, ואני מחכה לטיסה, ואני אומרת שאני השתגעתי לגמרי, ככה נוסעת לעולם לבד, בלי שום הדרכה. אין לי מושג מה הארגון הזה, אין לי מושג מה הולך להיות בכנס, אף אחד לא אמר לי. מה אני באה ככה? בקיצור, אני לא הרבה מילים, טסתי להודו. אני באה לניו דלהי, מיסטר גורדון, מכריזים, אין מיסטר גורדון. אולי הוא איננו. ואני עומדת בשדה התעופה בדלהי, ואני לא יודעת מה לעשות. לבד, בארץ שאין לנו יחסים איתה. ואז ניגש אליי איזה בן אדם, ככה מכובד לגמרי, בלבוש, בחליפה יפה, ומחזיק ביד ילד בן ארבע, ככה שאני ראיתי שבן אדם בא עם ילד, אז זה בסדר, אני כבר לא ידעתי כלום. והוא אומר, תשמעי, אני ראש הקהילה היהודית בהודו, בניו דלהי. הקהילה היהודית בניו דלהי הייתה 10 משפחות, של בני ישראל, 10 משפחות, ואני ראש הקהילה. וגורדון לא יכול היה לבוא, כי הוא נסע לאיזו נסיעה מאוד חשובה בתוך הודו, והוא ביקש ממני לטפל בך. תדעי לך שאני בתפקיד, אני היועץ המשפטי של הצי ההודי. אני פה איש חשוב מאוד. עכשיו, אין מקום במלון. זה כבר גם כן קולגה במקצוע. כן, תשמע. ואני, אין מקום בשום בית מלון. כל בתי המלון מלאים. בתי המלון האנושיים מלאים, בטח המלון ששם התקיים הכנס, ולכן את מוזמנת לגור אצלי בבית. אמרתי לו, תשמע, אני לא הולכת לגור אצלך בבית, אין איזה בית מלון. הוא אומר, את יודעת מה? אני לא רוצה לשכנע אותך, אני אקח אותך לסיבוב בבתי המלון ששם אפשר להשיג מקום. בקיצור, הוא לקח אותי לסיבוב בדלהי, ובתי המלון ישבו שם נשים ומילאו קש בתוך מזרונים. מה אני אגיד לך? ראיתי שניים, אמרתי, מספיק. ואז הוא לקח אותי, היה מלון מפואר איפה שהיה הכנס, ואז הוא לקח אותי לבית שלו, ואני לא אתאר לך, וילה, חבל על הזמן, אבל לא הייתה אמבטיה, היית צריך לשבת בגיגית ושופכים עליך מים עם המון, בחוץ יש בתים של כל המשרתים, כמו בימים עברו, ויש לו אישה עיראקית, יהודיה, וילדים, ומאכסנים אותי בחדר שהוא הספרייה שלו, וכל הקירות מלא ספרים משפטיים, אנחנו באותה שיטת משפט אנגלית. כל כך הרבה ספרים כמו בספרייה ציבורית. אני ישנתי בין ספרים. ומה אני אגיד לך? אני גרתי אצלו ומאוד התיידדנו, ויש לי אפילו תמונות שאני בסארי הודי. אם תרצה לראות תמונה, אני בסארי הודי. אבל לא לבשתי סארי הודי, זה רק יום אחד הסתובבתי בדלהי עם סארי הודי. בקיצור, הוא אומר, אני מביא אותך לגברת אלווה הנשיאה, יודעת שאת באה, היא ידידה של ישראל. ואני מביא אותך לכנס, ובערב אני אבוא לקחת אותך. הוא לוקח אותי לכנס, משאיר אותי במלון, לא מכיר אף אחד. אף אחד לא מכיר אותי. ואז יש תור ארוך שנרשמים לכנס, כמו בכל כנס. ואני יודעת שאני צריכה להירשם כמשקיפה. אז אני עומדת בתור הארוך, ובינתיים נשים מתחילות לדבר אחת עם השנייה. לפניי עומדת אישה ככה מלאה מאוד, לבושה באיזה בגד כזה, כפתן כזה, והשיער עם בסריקות גבוהים כאלה, ממש דמות. היא מתחילה לדבר איתי ומציגה את עצמי. היא אומרת, אני לא זוכרת את השם, אבל כתבתי אותו, נדמה לי אליזבטה. היא אומרת, אני נציגה של קובה החופשית. עמדו לעצור אותה בקובה, היא הספיקה לברוח לאמריקה, אז יש קהילה של קובנים באמריקה, והיא נציגה בכנס של קובה קובה הגולה. בסדר, מי את? אז אני אומרת לה, אני באה מישראל. אני אומרת, סוף סוף יש מישהו מישראל. אני אומרת, יופי. אז מה, יש לכם ארגון? אמרתי, לא, ולכן אני רק משקיפה. היא אומרת לי, את לא יכולה להיות משקיפה. אמרתי, למה? היא אומרת, מה המדינה שלך עושה?
מה תוכלי לעשות בתור משקיפה? את לא תוכלי לפתוח את הפה, את לא תוכלי לתרום שום דבר. אין דבר כזה משקיפה. את צריכה להיות חברה. חברה אישית. אז אני אומרת לה, אבל אני לא יכולה, ככה הוסכם שאני משקיפה. אני מוכרחה להירשם כמשקיפה. היא אומרת, אני לא ארשה לך. אתם לא תאמינו מה קרה. האישה הגדולה הזאת דחפה אותי לשירותים ונעלה אותי, נעלה את הדלת. נעלה אותי בשירותים. והיא אומרת לי דרך הדלת, עוד מעט תגיע המשלחת האמריקאית. ובמשלחת האמריקאית יש גם יהודיות, ושמה דבורה משהו, אני כבר לא זוכרת, היא שרת האוצר של הארגון הזה. היא על הכסף. והיא, תתני לה דולר, תהפוך אותך לחברה. את לא יוצאת מפה מהשירותים, עד שהמשלחת האמריקאית תגיע, היא ממש בדרך. אני לא ידעתי מה לעשות בשירותים. בינתיים הגיע תורי, ומהדסק שואלים, הדסה בניתו, הדסה בניתו, ואני לא יכולה להגיד כלום, אני בשירותים. אני לא יודעת אם לדפוק או לצעוק או לעשות סקנדל. לא חשוב. אחרי זמן מה, היא פותחת לי את הדלת, לוקחת אותי, יש שולחן קטן, המשלחת האמריקאית יושבת, אחת גברת ביקסבי מבוסטון כזאת. ניו אינגלנד. לא. וזאת דבורה משהו, היא הקופאית, הגזברית של הארגון, היא מתנים לי דולר. נותנת לי דולר, מוציאה לי כרטיס חבר. עכשיו את הולכת להירשם בתור חברה. אז אני הולכת לדסק, ואני מציגה את הכרטיס. והיא אומרת, רגע, ברשימה את מופיעה כמשקיפה. אמרתי, אבל עכשיו אני כבר חברה. אז זה לא יכול להיות. אני אתלפן לגברת אלווה, אני לא יודעת מה לעשות איתך. אז כל הנשים שם התקוממו, ואת לא מתלפנת לאף אחד. יש פה חברה בארגון, תרשימי אותה. היא חברה ויש לה זכות דיבור. בקיצור, מה שנולד מהדבר הזה, זה אי אפשר לתאר. אני לא אתאר לך את כל הכרס ומה שקרה לי בהודו, אני לא אתאר לך. אבל אני אגיד דבר אחד. הייתה שם נציגה מירדן, והיא התחילה להפיץ תעמולה אנטי-ישראלית, והכניסה את זה לתיבות הדואר של כל ה... עכשיו, לי לא היה מקום במלון, אבל הם אמרו לי, את לא יכולה לגור אצל אדון ג'ירד, זה היה שמו, את צריכה להיות עם חברות. אמרתי, אבל אין מקום במלון. אז באה אליי גברת אחת, גברת שרוף. סוכלת. גברת שרוף. היא נציגה מבומבי, בעלה פרופסור באוניברסיטה של בומבי. והיא, בהודו, אפשר להופיע בבית המשפט העליון, רק אם יש רישיון, לא רישיון עורך דין, רישיון מיוחד להופיע בבית המשפט העליון. ולה היה רישיון כזה, והיא הייתה באה לערעורים, אז לכן היא החזיקה דירה קטנה מעל בית קולנוע בניו דלהי. היא אמרה לי, את באה לגור איתי בדירונת הזאת. אז באתי לגור איתה, והייתה שם עוד אחת ממקסיקו. והיינו שלוש דתות, אני יהודייה, המקסיקנית הייתה נוצרית, והיא... היא לא, היא גברת שרוף, הדת של הבהאים מהודו. היא הדת של הבהאים. איך זה נקרא? יש איזה שם, תכף אני אזכר. על כל פנים, גרנו שלושתנו יחד, ובערבים היינו מנהלות שיחות על דת, והיינו משוות את הדתות וכל זה, ומאוד התיידדתי עם הגברת שרוף הזאת. תכף אני אגיד לך מה יצא מזה. ואז הכנס, אני לא אתאר לך את כל הנושאים בכנס, אבל ברגע שהירדנית התחילה להפיץ חומר נגד ישראל, באו אליי היהודיות, ואמרו לי, היהודיות בכנס היו שם, ואמרו, זה לא ייתכן, יש תקנון בארגון שאסור לעשות שום דבר, שום תעמולה פוליטית. זה תקנון של הארגון. מה אני אגיד לכם? בשיתוף פעולה בינינו, אנחנו הצלחנו שעברה החלטה לגרש את הירדנית מהכנס. וזה עשה כותרות בארץ. שאני הצלחתי, אבל לא לבד, יחד עם החברות, הצלחנו לסלק את הירדנית מהכנס. וקרה עוד דבר אחד, שזה עזר לנו. היו ויכוחים מי יבחר לנסיעה הבאה. והיו מאחורי הקלעים כל מיני דברים, והיו שתי מועמדות. מועמדת אחת הייתה אנג'י ברוקס מליבריה, והמועמדת השנייה הייתה אחת מגרמניה.
החבר'ה שרצו לתמוך באנג'י ברוקס, באו אליי ואמרו, היהודיות האלה, היא טובה לנו, ואת תעזרי לנו שהיא תיבחר. אמרתי, איך אני? יש לי כל אחד. הם אמרו, תשמעי, את תגידי שאין לך שום דבר נגד הגרמניה, אבל היות והכנס הבא הוא בבית של הנשיאה, היהודים לא ייסעו לגרמניה. וכך היה. התנצלתי ואמרתי, ואנג'י ברוקס נבחרה. והיא שמרה לי חסד, שהיא אחר כך הפכה לנשיאת עצרת האום. שרת החוץ של ליבריה ונשיאת עצרת האום באנג'י ברוקס, ועזרה לישראל, אני אספר על זה כשאני אגיע לאום. ואז זה היה 64. וחזרתי ארץ, לא, גברת שרוף ביקשה שאני אאריך את החופשה בכמה ימים, ושאני אבוא לבומביי, בעלה מזמין אותי לאוניברסיטה של בומביי, לספר על שיטת המשפט הישראלית. וכך היה. נסעתי לבומביי, שם פגשתי פעם ראשונה גם את אדון גורדון שלנו, והרציתי באוניברסיטת בומביי לפני קהל של פרופסורים על שיטת המשפט הישראלית. ויש הרבה סיפורים על זה, אבל חזרתי ארצה. 64. בלי שיהיו לך ספרים להתכונן? שום דבר, שום דבר, שום דבר. זה שהירדן התגורשה, זה פעם ראשונה שנציגה של ישראל, או נציג של ישראל, הצליח שיגרשו ערבי מכנס בינלאומי, מפני שהוא מפיץ תעמולה נגד ישראל. זה כל העיתונות הייתה מלאה. ואנחנו מגיעים לשנת 65, אנחנו חזרנו בחופשת קיץ באירופה, אני מקבלת טלפון, את מוזמנת לשרת החוץ, גולדה מאיר. טוב, גולדה מאיר מזמינה, אז אני נוסעת. בירושלים. מה? בירושלים. בירושלים. מסתבר שגולדה מאיר נודע לה על מה שעשיתי בהודו, והיא אומרת לי ככה, תשמעי, את יודעת שיש עצרת אום, ואנחנו עכשיו חברים מכובדים באום, והשנה עומדים לדון, האום בשנים האלה מחליט, מחוקק את כל האמנות הבינלאומיות, האמנה לחופש דת, האמנה לחופש פוליטי, והשנה הולכים לדון באמנה נגד אפליה גזעית. עכשיו, אני, כדי שהציבור ידע, עצרת האום מחולקת לשבע ועדות. יש ועדה פוליטית, יש ועדה פוליטית מיוחדת, יש ועדה כלכלית, ויש ועדה, כמה ועדות, אבל, ויש ועדת תקציב, אבל יש, אחת הוועדות החשובות היא הוועדה השלישית, third committee באום. למה היא חשובה? כי הוועדה הזאת דנה בנושא זכויות האדם, culture, תרבות וזכויות האדם. וזכויות האדם באותה תקופה היה נושא מרכזי באום בגלל האפרטהייד. כל המדינות האפריקאיות והאסיאניות הצטרפו בינתיים לאום, והאפרטהייד הפך להיות דבר מאוד מרכזי. דרום אפריקה. דרום אפריקה, ולכן, וזה היה בוועדה השלישית. הזכירו את המילה אפרטהייד, כולם קפצו לדום. אז לכן היא אמרה, הוועדה השלישית מאוד חשובה. והוועדה השלישית, עכשיו, כל אמנה שעושים באום, נידונה באחת הוועדות. עכשיו, הוועדה מקבלת החלטה סופית בהצבעה, ואז זה עובר לעצרת, והעצרת כמו חותמת גומי, מאשרת. ההחלטה יש, אבל קודם כל הדיונים הם בוועדה, בוועדה השלישית. ושם הולכים לנסח את האמנה, יש דראפט, יש נוסח שבא מז'נבה, מהמועצה לזכויות אדם, והיות וזכויות אדם, עכשיו, התעדון גם בנושא של גזענות, ואנחנו, בתור ישראלים, אחרי השואה, זה הנושא שמאוד מעניין אותנו. אנחנו היינו הקורבנות הכי גדולים של גזענות. אז אני רוצה שאנחנו ממש נשתתף בדיונים האלה, והמליצו עלייך, ואני רוצה שאת תהיי הנציגה שלנו בוועדה השלישית. אמרתי, אני לא יודעת כלום על המבנה של האום, על הזה, שום דבר. את תלמדי. לא הדריכו אותי בכלל. כמו להודו, שלחו אותי גם לשם בלי להדריך. בקיצור, אני צריכה לנסוע לעצרת האום. אז היא אמרה לי ככה, יש משלחת קפואה לאום של ישראל, של כל מדינה. עכשיו, בתקופת העצרת,
לאף מדינה אין מספיק אנשים במשלחת הקבועה כדי לאייש את כל הוועדות. אז מוסיפים שניים, שלושה אנשי ציבור, שהם הופכים לחלק מהמשלחת, רק לתקופת העצרת. אז את תהיה חברה מטעם בציבור, ואת תהיה הנציגה שלנו בוועדה השלישית. הדרכה לא קיבלתי. משרד החוץ כל כך רצה שאני אסע, שהם סחרו לי על חשבונם מטפלת לבת שלי בשנת 65, הייתה בת 8, שתהיה פה כל יום ותטפל בה, ואני אוכל לעבוד, כדי שאני אוכל לנסוע לשלושה חודשים. זה לא היה החלטה קלה. היא לא ככה אהבה את זה. היא לא סלחה לי. בקיצור, את נוסעת לשלושה חודשים לאום. אמרתי, תדריכו אותי, אני לא יודעת מה זה ועדה שלישית, אני לא יודעת איך, מה, איך אני אייצג את ישראל. שם ידריכו אותך. בקיצור, אני טסה לניו יורק, מגיעה בערב, שמים אותי במלון, בבוקר לוקחים אותי, כל יום בתשע יש ישיבה של המשלחת, מחלקים תפקידים בוועדות למשך היום. לא תפקידים, יודעים כבר מי מייצג בכל ועדה, אבל דנים מה סדר היום באותו יום בכל ועדה, עושים עסקאות עם נציגים אחרים, אתה תצביע בשבילי בוועדה הזאת, אני אצביע בשבילך בוועדה ההיא, ככה מתנהל העניין. ואני באה לישיבה הזאת, ואומרים, בעשר מתחילות הישיבות, זה תשע, הנציג, ראש המשלחת שלנו, תכף אני זוכר בשמו, הזיכרון כבר לא כל כך, הוא דרום אפריקאי, היה קולין... קומי היה. לא, לא, קולין משהו, קולין, תכף אני זוכר. הוא היה, ראש המשלחת שלנו היה מדרום אפריקאי, יהודי דרום אפריקאי. ישראלי כמובן. לא קומי? לא, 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 לא. אני תכף אזכר. ואם לא, אז אני אבדוק. על כל פנים, אומרים בעשר את הולכת לישיבה של הוועדה השלישית. אמרתי, חבר'ה, אף אחד לא הדריך אותי. אין לי מושג מה אני אעשה שם. מה אני אעשה בוועדה? אז הם אומרים, תשמעי, אנחנו נותנים לך סגן, נהוג בוועדות שהנציג יושב עם שלט ישראל, והסגן שלו יושב מאחוריו. עכשיו, אנחנו נותנים לך סגן ששמו דוקטור מאיר רוזן, שהוא הקונסול עכשיו, והוא מתמצא מאוד באום. עכשיו, התפקיד של קונסול היה תפקיד לא אמיתי, הוא בעצם היה אחראי לכל הנושא של יהודי ברית המועצות. אבל זה היה תפקיד כזה, הוא היה קונסול. אבל מאז הידידות שלי עם מאיר, מאיר אמר, אל תדאגי, אני אדריך אותך. הוא נפטר לפני שבוע, עשרה ימים, כן. הוא אמר, אני אדריך אותך במקום. אז אנחנו הולכים לוועדה השלישית, הוא אומר, תשמעי, כמה ישיבות, את פשוט תקשיבי מה קורה, את לא חייבת תכף להשתתף. תקשיבי, ולאט לאט אני אשב איתך כל יום אחר הצהריים, ואני אדריך אותך ואני אסביר לך, ולאט לאט תיכנסי לעניינים, יש לנו שלושה חודשים. את לא חייבת ביום הראשון כבר. אלא מה? ביום הראשון היה באום ליצן, ככה קראו לו, ששמו ברודי. אדון ברודי היה, שמעת עליו? היה ידוע לכולם. אדון ברודי היה נציג של ערב הסעודית. עכשיו, הוא אף פעם לא היה בערב הסעודית. הוא היה סוחר שטיחים בניו יורק. אבל ערב הסעודית שכרה אותו בתור נציג שלה בכל הוועדות. הוא היה הולך ממקום למקום, ושילמו לו $100 ליום, והוא היה מין ליצן כזה. הוא היה הולך ומדבר. עכשיו, באום יש נוהג שיש חופש דיבור מוחלט. אדם שמבקש רשות דיבור, הוא לא מוגבל בזמן, וחוץ מזה, הוא יכול לדבר על כל נושא שעולה על דעתו, לא על נושא של סדר היום, אף אחד לא יפסיק אותו. זהו, כל מדינות ריבוניות. אז הוא דיבר על הכל. הוא עשה דיבורים כאלה מצחיקים שאי אפשר לתאר. הוא אומר, מה המערב נתן פעם? נתן, איך הוא אמר? הדת, מלחמות הדת, הוא אומר, המזרח נתן את הכל, מה המערב נתן לנו? flat-chested women, ושלוש נציגות דניות ושוודיות קמו ויצאו. ממש הוא עשה בדיחות. אבל היה לו עוד תפקיד. הוא כל יום בוועדה אחרת השמיץ את ישראל. זה היה, קנו אותו. עכשיו, באותו יום היה התור שלנו. אז הוא ביקש רשות דיבור בשם ערב הסעודית, והשמיץ את ישראל. ראשית כל,
הנוהג של מדינות ערב אז היה שלא קראו לי ישראל, ישראל. אין, אף אחד לא הוציא מהמילה. קראו לנו The Zionist Entity. The Zionist Entity קראו לנו. ובקיצור, השמיץ אותנו, אני לא רוצה להגיד מה, לא להיכנס לפרטים. ואז מאיר קם והלך אל היושב ראש וחזר, אמרתי לו, מה עשית? הוא אומר, רשמתי אותך. אמרתי, מה רשמת אותי? מה אני הולכת לעשות? הוא אומר, יש לנו right of reply. זאת אומרת, כל מדינה שמשמיצים אותה, בסוף הישיבה, המדינה הזאת יכולה להשיב. זה right of reply. עכשיו תדעי לך, אני רוצה להגיד לכם, שאני כל יום הייתי צריכה להשתמש ב-right of reply, כי כל יום נציג אחר השמיץ אותנו. הם חילקו ביניהם. מה אז מה? לא הייתי קם, יושבים במקום, מדברים למיקרופון. רגע. נפל. בקיצור, אני עניתי, אני כבר לא זוכרת בדיוק מה, אבל עניתי איזו תשובה מתחכמת, שמאוד מצאה חן בעיני החברים שלנו. המשתתפים. עד כדי כך, שבאותו יום הייתה, כל ראש משלחת עשה פעם אחת קבלת פנים לכולם. עכשיו, בתקופה הראשונה של העצרת, שרי חוץ באו, והם היו ראשי המשלחת. אחר כך הם חזרו הביתה, והשגרירים היו ראשי המשלחת. אז גולדה מאיר הייתה בניו יורק. אז היה תורה לעשות קבלת פנים לכולם במלון פלאזה באותו ערב, ואנחנו כולנו התייצבנו. אז גולדה קראה לי ואמרה, תשמעי, אנשים מצטטים מה שאמרת היום. כנראה שענית תשובה טובה. אני כבר לא זוכרת מה עניתי. אבל ישבתי בעצרת. ואז בפעם הראשונה, אני באתי, הייתי מאוד גאה. בבקשה. ואז אני הייתי מאוד גאה שאני מייצגת ישראל, דגל ישראל מתנופף בין כל הדגלים, אני הייתי במלחמת העצמאות, והשנה 64, עוד לא כל כך רחוק מהמלחמה, ואנחנו בין כל העמים, בימים ההם היינו מאוד גאים בזה. ופתאום אני מגיעה ואני מרגישה שנאה נוראה. כל יום מישהו מתקיף את ישראל, לא, כל מדינות ערב לא מזכירים את השם ישראל וקוראים לנו בשמות. יום אחד, Zionist Entity, יום אחד באתי בחליפה צהובה, אז קראו לי The Lady in Yellow, כל מיני כאלה דברים נוראים. ובין השאר, מצטטים לנו בוועדה, מצטטים את עלילות הדם, וגם מצטטים את הפרוטוקולים של זקני ציון. ואני אף פעם לא קראתי את הפרוטוקולים. ואז אמרו לי, יום אחד, החברים מנציגויות של אמריקה הלטינית, אמרו לי, תראי, למה את עונה על כל דבר, וכשמדברים על הפרוטוקולים, את לא עונה, למה את לא עונה? אמרתי, כי אני אפילו לא יודעת בדיוק מה זה, אני יודעת שזה איזה עלילה על ישראל, אני לא קראתי את זה, אני חושבת שזה בדיחה גרועה. לא רוצה להתייחס לזה בכלל. הם אמרו, את לא צודקת, בארצות שלנו זה best seller, וזה גורם נזק עצום. ואז אני אמרתי שאני חייבת, יצאתי משם ואמרתי, אני חייבת לבדוק מה זה הפרוטוקולים של זקני ציון. אבל התחילה עוד מלחמה גדולה. עומדים להעביר, ואני הייתי מאוד פעילה בניסוח של האמנה, עומדים להעביר אמנה נגד גזענות. אז יש שם סעיף שמגדיר מה זה גזענות. אז בהגדרה של גזענות לא הסתפקו בהגדרה כללית, אלא כמה דוגמאות. אז בין הדוגמאות יש קולוניאליזם ויש אפרטהייד. יש ציונות. מה? אני אומר, ויש ציונות. לא, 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 אין ציונות. זה הסיפור, זה סיפור דרמטי. אבל אין אנטישמיות. כלומר, אנחנו השמידו לנו 6 מיליון אנשים בגלל גזענות, בגלל תורת גזע. ובין ההגדרה של גזענות אין אנטישמיות? אז אני אמרתי, מוכרחים להכניס אנטישמיות. וגם האמריקאים היו איתנו, כי הנשיא האמריקאי התחייב שיהיה אנטישמיות. ואז התחילה מלחמה גדולה של כן להכניס אנטישמיות, לא להכניס אנטישמיות, וחלק, מדינות רבות מאוד כבר לא רצו את כל העסק הזה. אמרו, יהיה בלי אנטישמיות. והאמריקאים התעקשו,
האמריקאים התעקשו להכניס אנטישמיות, אבל בלי זה הם לא תומכים. ובלי תמיכה אמריקאית, עכשיו, למה היו צריכים את התמיכה האמריקאית? התעקשו. ואז התכנסו כמה מדינות, הונגריה נדמה לי, ועוד אחת או שתיים, והם עלו על רעיון גדול. כדי להכניס אנטישמיות, היינו צריכים להגיש, יש החלטה של קולוניאליזם, אפרטהייד וכו', יש דראפט של החלטה. מי שרוצה להכניס תיקון, מגיש הצעה לתיקון. עכשיו, אנחנו הגשנו, האמריקאים הגישו הצעה, לנו אסור להגיש, כי אנחנו מוקצה. אבל האמריקאים הגישו הצעה לתיקון, תכניסו אנטישמיות. עכשיו, כשמגיעים להצביע, מצביעים קודם על התיקונים, רק אחר כך על ההחלטה, אחרי התיקונים. כמו הסתייגויות בכנסת, קודם ההסתייגויות. עכשיו, החבר'ה האלה עלה בדעתם רעיון גדול. הם הגישו הצעת החלטה, אד זיוניזם. תצרפו ציונות להגדרת הגזענות. כשהרעיון הוא שיצביעו קודם על הציונות, מפני שהיא הכי מאוחר הוגשה, ואם יצביעו בעד שציונות היא גזענות, מה יש לנו לעשות שם? ואז הכל רעש וגעש, אין לכם מושג. היה מלחמה מאחורי הקלעים, ציונות ואנטישמיות. כל המשלחות ככה היו עסוקות בזה, וישיבות על גבי ישיבות, אין לכם מושג מה עשו מהעסק הזה. ואז ברוך השם בא נציג של דרום אמריקה, שהיה ידיד של ישראל, והוא הציע הצעת פשרה. תוציאו את שניהם, לא ציונות אבל גם לא אנטישמיות. ואז עברה האמנה הזאת, בלי ציונות, אבל גם בלי אנטישמיות. לקח המון שנים לאום להכניס אנטישמיות להגדרה. המון שנים. אבל מה שאני רוצה להגיד לכם, הכניסו את המילה ציונות כתרגיל. אף אחד לא חשב שציונות היא גזענות, אבל הכניסו את זה כתרגיל. עכשיו, התרגיל הזה מצא חן בעיני הרוסים וגרורותיהם, ואמרו, רגע אחד, מוצא חן בעינינו. לקרוא לציונות גזענות. אף פעם לא חשבנו על זה. ואז, בשנת 74, הייתה ועידה של נשים, של ארגוני נשים במקסיקו, ושם הם הגדירו ציונות כגזענות. וזה נתן רעיון, ו... אני, אחרי 65, כל כך התאכזבתי מהאום, שאמרתי, אני לא נוסעת יותר לאום, לא רוצה, הציעו לי, לא רציתי. אמרתי, אני שופטת, אני רוצה להמשיך לשפוט. ואז, קרוב ל-75, בינתיים הנציגים התחלפו, והנציג היה הרצוג, שאחר כך הפך נשיא, אבא של בוז'י. חיים. כן. וחיים הרצוג. פנו אליי ממשרד החוץ ואמרו, תשמעי, הדסה, חיים הרצוג מאוד רוצה, הוא מאוד התרשם ממה שעשית ב-65, עברו 10 שנים, הבת שלך בינתיים גדלה, היא כבר בת 17, אז בואי תיסי לעצרת. בקיצור, שכנעו אותי. נסעתי ב-75 לעצרת. שוב פעם 6 חודשים. ועוד פעם בוועדה השלישית. וזאת השנה שבוועדה שלי עברה החלטה ציונות גזענות. אני לא אספר את כל הסיפור, אבל מאבק גדול. הם הצליחו. כן, הצליחו. היה יום שחור, אנחנו היינו ממש באבל. יהודים, ישבנו כל הלילה, יהודים מכל רחבי אמריקה, טלפנו לנו, לתמוך בנו. למחרת בבוקר מישהו הוציא איזה סמל קטן שכתוב I am a Zionist, ואנשים יצאו לרחובות, לעצרות. אין לכם מושג מה שזה עשה. ההחלטה הזאת, ציונות גזענות. אבל זה לא במעמד אז שחיים הרצוג בעצרת. כן, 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 כן. קודם, אבל ההחלטה קודם עברה בוועדה שלי. אחרי הוועדה זה מגיע לעצרת, להצבעה, ואז הוא קרא את הנייר. רק תגידי... אז הרצוג עלה ולקח את ההחלטה הכתובה ועמד בפני העצרת, ופעם ראשונה שנציג העיז לקרוע החלטה של העצרת ולהגיד, זה מה שזה שווה. וזה נשאר... וזה מבחינת... תראה, הרצוג היה...
הרצוג היה איש של public relations. הוא... זה בכל העולם התפרסם, ועד היום מצטטים את הג'סטה הזאת של קריאת העצר. אני יודעת בדיוק איך זה עלה ואיך זה הוחלט, אני לא מדברת על זה, אבל זה מה שקרה. זה הוחלט קודם? אני לא רוצה לדבר על זה. זה... בסדר. ההופעה הזאת של הרצוג הייתה ממש משנה העולם. אין מה לדבר, מצטטים את זה עד היום. ואני אחר כך הייתי מאוד מאוד פעילה, במסגרות אחרות לגמרי, בניסיון שהצליח בסוף לבטל את ההחלטה הזאת. פעם ראשונה שהאום ביטל החלטה של עצמו. שנים אחרי זה, ב-91 נדמה לי. ב-91. אני לא זוכר, אני צריך לברר, אני לא זוכר את השנה המדויקת, אבל אני הקמתי בעזרת ההסתדרות הציונית. זה סיפור ארוך, אני לא רוצה להיכנס לזה, מפני ש... הייתה... סליחה, אתה רוצה שאני אספר את כל התהליך הזה? אני אספר, אבל זה ארוך. כן. כן? אם את יכולה משהו... אני אשתדל. כן. תראה, ההחלטה הזאת עברה והיה אבל גדול וכולו וכולו וכולו. עכשיו, היו שני נציגים שמאוד מאוד דיברו נגד ההחלטה הזאת. אחד היה סנאטור מויניהן. כן. שהוא יצא נגד ההחלטה הזאת, הוא דיבר על זה שזה יום שחור לאום, וזה דבר נורא וכולו וכולו וכולו. והוא, הערבים כל כך חגגו את ההחלטה, שכשמויניהן עבר בין כל הנציגים להתחבק עם הרצוג, הוא היה ממש בסכנה. הם חגגו, הם עלו על השולחנות, הם זרקו כובעים באוויר, אל תשאל. זה היה כמו פוגרום, ממש. ואז, והיה נציג, של קוסטה ריקה, בשם פאדר נוניז, שהוא גם יצא נגד ההחלטה הזאת ואמר שזה ביזיון לעולם וכו'. לימים, כשהרצוג כבר היה נשיא, והיה יובל 10 שנים או כמה להחלטה, אז הנשיא הרצוג כינס, יחד עם ההסתדרות הציונית, כינס בבית הנשיא בירושלים, כנס שנוגע להחלטה. ובכנס הזה, שניהם, מויניהן ונוניז, באו לכנס ודיברו שמה, וגם אני הוזמנתי, כי אני הרי הייתי נציגה. ונרקיס שהיה, עוזי נרקיס היה יושב ראש ההסתדרות הציונית, והוא גם בא, וזהו. בקיצור, שני החבר'ה האלה אמרו, חבר'ה, אתם 10 שנים שותקים, ואין לכם מושג מה קורה עם ההחלטה הזאת. ההחלטה הזאת נכנסה למילונים, בהגדרה של גזענות, כתוב בין השאר, זיוניזם, זיוניזם. מלמדים את זה בבתי ספר, זה מתקבע בראשים של אנשים בעולם. במשפט של שרנסקי ברוסיה, אמרו שלא צריך להוכיח כלום, כי שרנסקי אמר שהוא ציוני, וזיוניזם is racism, כאילו שזו החלטה מחייבת, אתה יודע, הרי החלטה של העצרת לא מחייבת את אף אחד, אבל תענו את זה במשפט, אנחנו כבר לא צריכים להוכיח כלום. אתם לא, אם אתם לא מבטלים את זה, זה נכנס לשיח העולמי כדבר קבוע, כתם על הציונות. אתם צריכים לעשות משהו. בקיצור, אני דיברתי שם ותיארתי איך היה פוגרום ותיארתי מה... וכולו וכולו וכולו, אבל זה לא חשוב. לא, לא. איפה את... בבית הנשיא, כשדיברנו בבית הנשיא, אני דיברתי. אחרי זה... פוגרום, איזה פוגרום? ברוסיה? לא, לא, שזה... מה שקרה ביום שעברה העצרת, ההחלטה הזאת, זה היה כמו... הבנתי. לא משנה. אני אז כבר הייתי נשיאת הארגון הבינלאומי של משפטנים יהודים, על זה אני אדבר לחוץ. זה ארגון בינלאומי של משפטנים יהודים, שאני הייתי 16 שנים נשיאה שלו. אבל על זה אני אדבר לחוץ, כי אני מדברת לפי נושאים. ואז, אחרי הישיבה הזאת, פנה אליי עוזי נרקיס. ואמר לי, תשמעי, אני מאוד התרשמתי ממה שדיברת בבית הנשיא, מה אנחנו עושים כדי לבטל את ההחלטה הזאת? אמרתי, איך הארגון שלך? אתה נשיאה של ארגון בינלאומי של משפטנים, למה אתם לא פועלים? אמרתי, תראה, אנחנו ארגון עני של מתנדבים כולם, וכדי לעשות מבצע בינלאומי נגד ההחלטה הזאת ולגייס לזה, זה מבצע ענק.
ואנחנו מוכנים להתגייס לזה, אבל אין לנו בקינג, אין לנו גב, אין לנו כיסוי לעניין הזה. הוא אומר, את יודעת מה? בואי נעשה הסכם. אתם תעשו את הפעולה, אנחנו ניתן את הכסף, ההסתדרות הציונית. זה היה אתגר גדול מאוד. ואני הבאתי את זה לארגון. והארגון שלנו אמר, תשמעי. ארגון של משפטנים יהודים. זה ארגון בינלאומי של עורכי דין ומשפטנים יהודים. הוא קיים עד היום. הנשיא הראשון שלו היה ארתור גולדברג, שהוא אחר כך היה בבית המשפט העליון ונציג באום. אחריו בא חיים כהן, ואחרי חיים כהן, באמצע, לא משנה, אני בהמלצתו, אני נבחרתי לנשיאת הארגון. אני נבחרתי לנשיאת הארגון. 86 או 7. לא משנה. בינתיים, אז אמרו בארגון שלנו שצריך להפעיל, המרכז של הפעילות צריך להיות בניו יורק, לא בישראל, כדי לבטל את ההחלטה. ויש לנו סניף בניו יורק, עם יושב ראש של הסניף, ואנחנו צריכים לארגן את הסניף שהם יעמדו בראש המבצע הזה. עוד לא ידענו בדיוק מה נעשה. בינתיים, משרד ההסברה האמריקאי, שנקרא United States Agency, Information Agency, הארגון הזה מזמין אורחים מכל העולם כדי לראות את, את ה... לבדוק, כדי להראות להם את שיטת המשפט האמריקאית, עורכים של ממשלת ארצות הברית. עכשיו, אני לפני זה, אני חוזרת לאחור, אני לפני זה, ועל זה אני אספר לחוד, כי זה נושא אחר, אני לפני זה הייתי מוזמנת על ידי ממשלת צרפת. ואיך אני אגיע לזה, זה סיפור לגמרי נפרד. אבל, אז פנו אליי משגרירות ארצות הברית, ואמרו שרוצים להזמין אותי כאורחת של ארצות הברית לחודש ימים ללמוד את שיטת המשפט האמריקאית. עכשיו הם נותנים למוזמן בחירה. הם אומרים, או שאת רוצה לנסוע סולו, לבד, או שאת רוצה לנסוע בקבוצה. אמרתי להם, הייתי סולו בצרפת, עכשיו אני רוצה לנסוע בקבוצה. בקיצור, קבוצת משפטנים מכל העולם, והם הזמינו אותנו לחודש ימים לראות את שיטת המשפט האמריקאית. תכף אני אדבר על מה עשינו שם, אבל כשהגעתי לניו יורק, זאת הייתה הזדמנות להיפגש עם הסניף האמריקאי. אז הייתי בוושינגטון ובניו יורק, ואחר כך נסענו עד סן פרנסיסקו, והיינו בשמורות של האינדיאנים, וביקור גדול מאוד, מעניין מאוד. אבל ניצלתי את ההזדמנות שאני בניו יורק, לפגוש את הסניף האמריקאי, הצגתי בפניהם. ארתור גולדברג ישב על הבמה, הוא היה נשיא כבוד של הסניף האמריקאי, ואני הצגתי בפניהם את התוכנית של להילחם נגד ההחלטה ברחבי העולם, ואמרתי להם, אתם צריכים למנות מישהו שיהיה מולי, מישהו שיהיה בראש העסק הזה מטעם הסניף האמריקאי, שאני אוכל לעבוד איתו, והם מאוד התלהבו והעבירו החלטה, ובחרו עורכת דין מאוד ידועה בשם פרנסס ברנשטיין, שגרה בניו ג'רסי, והיא הייתה במשרד גדול של עורכי דין במרכז ניו יורק, במדיסון אבניו, שזה המקום של עורכי דין, והיא נבחרה מטעם הסניף האמריקאי לנהל יחד איתי את העניין הזה. ועבדנו יחד בצורה יוצאת מן הכלל. קודם כל, היא הציעה שם למבצע. היא הציעה את השם Project Kazaz, C-A-S-A-Z. Project Kazaz, שהוא ראשי תיבות של Combat Zionism, Combat Racism, Combat Antisemitism. זה היה, קראו לזה Project Kazaz. Project Kazaz הוא ידוע, כתבו על זה, מי שכתב על ביטול ההחלטה, תיאר גם את הפעילות של פרויקט כזה, אז יש לי פה ספר כזה, שנקרא To Right a Wrong. בקיצור, במסגרת פרויקט כזה הזה, אני, כשאני עדיין שופטת, וכל דבר כזה אני צריכה
גם לצרפת, גם לאמריקה, גם לפעילות הזאת, אני צריכה תמיד אישור של שר המשפטים ושל נשיא בית המשפט העליון, כי אני עושה את זה במקביל, מנצלת את כל החופשות שלי. טסתי ל-32 מדינות בארצות הברית, כל פעם חבילה של מדינות. וטסתי לצרפת, וטסתי לאנגליה, והקמתי גוף גדול למאבק נגד ההחלטה. רק למטרה הזו? רק למטרה הזאת, להילחם נגד ההחלטה של זיוניזם רייסיזם. היה לנו ארגון, אבל אני קם, דיברתי, הופעתי בפני קהלים, גייסתי עורכי דין בכל מיני מדינות. אני לא יכולה לתאר לכם את הפעילות הזאת שהקדשתי לה כל יום חופשי שהיה לי, את כל הקיץ, את כל החופשות, פסח, חנוכה, כל פעם שהיה חופש בבית המשפט, לא על חשבון העבודה. ועד כדי כך הפעילות הזאת עוררה את העולם, שכשהאמריקאים החליטו, בינתיים השתנה העולם, וכל מיני אנשים שהצביעו נגדנו, כמו צ'כוסלובקיה, אחרים, החליטו לשנות את הנוסח שלהם, את ההצבעה שלהם, ואמריקה עשתה כנס של מדינות, ועד כדי כך הם העריכו את המבצע שלנו, שהזמינו אותי על חשבונם לאמריקה לדבר בכנס הזה. עד כדי כך. ובקיצור, בסופו של דבר, הזמינו אותי לניו יורק גם כן בזמן שהיה הדיון, וזה פעם ראשונה בתולדות האום, שהאום ביטל החלטה של עצמו. זה היה פרויקט כזה אז. וזה היה מטעם הארגון, ואני... מישהו הביא את זה להחלטה, זה כן, גם כבר... אמריקאים פרוצדורה... כינסו את הישיבה, אותה ישיבה של ועדה, שהייתה צריכה להחליט, והם החליטו, זה לא יתואר, אף פעם עוד לא קרה דבר כזה, שהאום ביטל החלטה של עצמו. פשוט מחק אותה מהספר. וזה היה מבצע שאנחנו יזמנו, ואחר כך יחד עם ממשלת ארצות הברית ועם ממשלות אחרות, היינו מאוד פעילים בזה. אולי בפעם הבאה אני אספר לך את תולדותיי בארגון הבינלאומי הזה, ומה שהוא עשה, כי זה פרק בפני עצמו. אפסיק לדעת.